שלום שלום ושבת שלום, הנה אנחנו כאן, זה לא חמש, שש וחצי עכשיו. לא התבלבלנו, זה היה מכוון מראש, למרות שהיום, אתה יודע, זה ה-13 בחודש, ויום שישי, זה מועד לפורענות. ואיך קוראים לתוכנית לדילת? ישראל בוחרת. יודעת, עושה לי מבחנים. זה התוכנית שלנו. שלנו. טוב, בוא נפרגן לך. אנחנו צמודים היום לירון דקל, כן, עם חדשות השבוע מיד אחרינו. בוא נפרגן לך שנחתת לפנות בוקר. מסוצ'י, כן. מסוצ'י. היה מאוד מעניין. ותראו איזה אלוף, הוא פה, אחרי שהוא הכין כתבה. מעיניים כמעט סגורות. לא נכון, לא, ערני לחלוטין. תקשיבי, תקשיבי. אבל יש סקופ, יום ראשון גשם, זה אמיתי, נכון? כן, אנחנו מדברים, בוא נסייג את זה ישר. כן, לא, אני חייבת, ייתכן, אולי. לא, גשם מקומי בראשון, אבל תשאל מה קורה ביום החשוב, זה מה שחשוב. כן, יום שלישי. יום שלישי, כבר עלייה בטמפרטורות, מבחינתי אין פטור לאף אחד. אבל לא חם, נכון? לא חם מדי ביום שלישי. לא, מעולה. כמו קיץ רגיל. כי אני רואה פה כמה חברי כנסת שמסתכלים עלינו בעניין, לראות מה הולך לקרות. טוב, בואו נציג את ה... טוב, בואו נציג את החברים שנמצאים איתנו כאן הערב. אז ערב טוב לחבר הכנסת איציק שמולי, שלום לך. ערב טוב. ערב טוב. וערב טוב לחבר הכנסת אלי אבידר. ערב טוב. וערב טוב לחברת הכנסת קרן ברק. שבת שלום. ולפאנל שילווה אותנו לכל אורך התוכנית, עובד יחזקאל, שלום לך. שלום, ערב טוב. עובד. נכון. ומירב בן ארי, ערב טוב, ומאיר שטרית, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו מיד נתחיל פה את הדיון, שבדרך כלל הופך להיות סוער מהר מאוד, למרות שכולם התחייבו שהם יהיו נורא מנומסים היום. כן, אבל זאת הייתה אווירה טובה לפני, בואו נראה אם זה יישאר. כן, אבל קודם נראה. הפסקה קצרה, ואנחנו חוזרים להמשך התוכנית. בחירות הן עניין שנוגע לכולם. Агон кабзуарат гукут погала. После месяцев ожидания. Después de meses de expectativa. كل ذلك يصب في مساء واحد. شبو كلانو متكنسين. כדי להבין איך ייראה העתיד שלנו. הגיע הרגע, הנה מדגם המנדטים של כאן חדשות. תאגיד השידור הישראלי גאה להיות גוף התקשורת היחיד שמשדר בפעם הראשונה את משדר הבחירות לאנשים בעלי מוגבלויות במגוון שפות וגם לילדים. בחירות 2019 של כולם לכולם. לפרטים ייכנסו לאתר כאן בדיגיטל, ברדיו ובטלוויזיה. גבירותיי ורבותיי, יכול לומר לכם שהדרמה רק מתחילה. אל המדגם. הנה זה בא. הפער מצטמצם. שוויון. עם סיכוי יותר גדול ששימון פרס יהיה ראש ממשלה. המלך הוא הסטטיסטיקאי. יש לך כבר תוצאות? כשאתה אומר לו שאתה לא יכול לתת מספר, הוא מכריח אותך לתת מספר. אני מבקש לשמור על היקום. השעה עוד מוקדמת. אני כבר עוברת למוד של ניצחון. כל מי שהלך לישון, הלך לישון עם פרס. וכשהוא קם, קם עם ביבי. תוצאות האמת, ראשון ושני, 9:50. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. זיו. זיו. מטבחים שהם אופנת חיים. פיראוס מכינים סיגה סיגה. גבינה יוונית בשיטת ייצור מסורתית, אז תאכלו סיגה סיגה. פלס מודיעין. דיור מוגן, הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. כן, אז הנה מתחילים. ישורת אחרונה קוראים לזה. כן, יש כזה מונח. אני מדבר בספורט, אני חושב, אני יודע. מאיזה שלב זה הישורת האחרונה? לא יודע, שאלה טובה. יום, יומיים, שלושה, ארבעה. חבר הכנסת שמולי, כמה אנחנו מודאגים היום? מודאגים? כן. אני חושב שברמת המדינה, אני חושב שיש הרבה מקום לדאגה. ברמת גם... אבל אתה יודע שלא עושים. חמק. נשמע, המצב הוא מדאיג, אנחנו לא מתעלמים מהמצב. יש מקום לדאגה. זה כואב, כואב לראות שהמפלגה שבאמת הקימה את המדינה, והמפלגה של רבין ובן גוריון ופרס נקלעה למצב כזה. אנחנו נלחמים ונאבקים, ואנחנו רוצים להיות חלק מהכוח שיחליף את השלטון ויקח את המדינה למקום אחר. כמובן שזה לא רק עלינו, זה על עוד כמה שותפים. אבל מה שמטריד אותי באמת, אורי, זה העובדה שדווקא לנוכח המצב הנוכחי, מי שהחליט לחסל או לנסות לחסל ולפגוע במפלגת העבודה, זה לא פחות ולא יותר כחול לבן. שבעצם במקום לעשות את התפקיד שלהם ולהוביל את כל המחנה מול הימין ומול נתניהו, מפנים את כל האש
לכיוון מפלגת העבודה. אבל אתה מרגיש שכחול לבן צומחת על חשבון מפלגת העבודה? כשאתה מסתכל על הסקרים, אנחנו חיים מסקרים בימים האלה. שמע, אני רוצה ש... בוא נתחיל במובן מאליו. המועמד של מפלגת העבודה, גם של מפלגת העבודה לראשות הממשלה, הוא בני גנץ. כך שכל קול למפלגת העבודה מחזה גם את בני גנץ. אני חושב שבשבוע שנותר, מה שצריך לעשות זה ש... כחול לבן יעשו את התפקיד שלהם. בני גנץ ב-40 שנה האחרונה מעולם לא הסתער על שותפים ובני ברית במקום על יריבים, והוא צריך לעשות את התפקיד שלו. אבל בואו נגיד את האמת, אותו דבר קורה גם מהצד השני של המפה הפוליטית. כלומר, גם ימינה אומרים, אתם נכנסים בנו, הם אומרים לנתניהו במקום לכבד אותנו. אני רוצה להבהיר משהו בעניין הזה. אנחנו לא מבקשים לא חסד ולא רחמים. אני אומר את הדברים מתוך מבט מפוקח, ומתוך הבנה שזה דבר שיכול לקדם את המחנה כולו ואת בני גנץ, ראשות הממשלה. אם מפלגת העבודה חלילה או מרץ תטבע מתחת לאחוז החסימה בגלל שאיזה מקום 37 או 8 עם כל הכבוד בכחול לבן, שאני לא יודע מי הוא, ייכנס לכנסת, זה דבר שירחיק את בני גנץ מראשית הממשלה, כיוון שיהיו ארבעה מנדטים פחות שימליצו עליו. יש כאלה שבכלל אומרים שהמנדטים, העבודה, כנראה ירדו דווקא בגלל המפלגה שלכם, אלי אבידר. אני לא יודע, אני לא חושב שיש הרבה מעבר בין המפלגה שלנו למפלגת העבודה. אני חושב שהמלחמה היא... למה? זה שמאל ושמאל, לא? זה אותו מחנה. אני אומר... בעוגת הסקרים. בגלל לא, אני אומר את זה בשביל לחוות הכנסת ברק. בגלל העובדה שאתם נקודת אוזניים. לא נצטרך להגיד. סוקרים קרן את העבודה. סוקרים שמים את זה בצד השמאל. לא, לא התכוונתי בגלל שמאל. התיום שלי הוא שמאל, הוא בדיחה. שימו לב. הוא בדיחה. שימו לב איך אני מנומס. לא מפריע. חבר הכנסת אלי אבידר, בבקשה. אבל מי שיפריע אחר כך שלא יתלונן. אז בוא, הדבר הפשוט, המאבק שלנו רק עם הליכוד, הוא לא עם שום מפלגה אחרת. והמאבק הוא פשוט לגיטימי, ואני מבין אותו גם למה, כיוון שביום פיזור הכנסת 6 מנדטים עבור אלינו, וזה מכניס את הליכוד להיסטריה. מי שראה את הישיבה בכנסת האחרונה, ראה השתוללות, חלק יגידו שכונה, חלק יגידו על עוד שנייה, על בסיס פסיכוטי. זה היה שם פשוט לא נורמלי מה שקרה שם באותה ישיבה. הוא מתכוון איך אין שיימן עוד יהיה מלא שם. אבל הדבר המשמעותי, הדבר המשמעותי ביותר, זה שמי שרוצה שתהיה כאן ממשלת אחדות, ללא חרדים, ללא חרדלים, ללא עוצמה יהודית, יש לו אופציה אחת להצביע ישראל. נכון. אני חייבת רק להגיד משהו על שמולי, על מה ששמולי אמר. אני חושבת שמה שמולי אמר זה מאוד מאוד נכון, וכשהוא מדבר אני פתאום חוזרת אחורה, לא ממש לא מזמן. אם לליכוד היה מנדט אחד פחות שהיה על חשבון המצביעים שלנו, כי בסוף המצביעים שלנו, הייתה היום ממשלה, וקרן ברק הייתה חברת כנסת בממשלה מתפקדת. למה? כי מנדט אחד שנייה לכחלון, היה נותן לו ממשלה של 61. והוא כל כך צודק. כי אחד פחות, אחד יותר לליכוד, או אחד פחות, או אחד יותר לכחול לבן. רגע, לא מדברת על ישראל ביתנו עכשיו. מה היה טוב בזה? מה היה טוב בזה עם 161? דרך אגב, היציבות למשק. איזה יציבות? 61 זה לא של עצמה. רגע, מה יותר טוב מזה? אתם הייתם נכנסים באיזשהו שם. הנקודה. הנקודה שכרגע, האופציה היא עוצמה יהודית. שנייה. מה הייתם נכנסים? נאמר, זאת אומרת, עוד פעם חוזרים ואומרים, מה טוב בזה שהייתה קמה ממשלה והייתה יציבות. עם מטורללים, כן, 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 כן. אני רוצה במשך, אני לא הפרעתי לך, כשאמרת את רצף הדברים שלא הסכמתי מן שאמרת. אז אומר פה נציגו של ליברמן בעצם, אומר ומודה, בגללנו, אנחנו לקחנו את המדינה הזאת לבחירות נוספות, שנה של בחירות, שנה של שסעים וכיתוב, בגלל שאנחנו רצינו, אנחנו לקחנו את המדינה לבחירות ולא היה לנו ואין לנו יציבות בממשלה. כל המדינה לא תסכים איתו, כי כל המדינה חושבת שהצעד צריכה להיות יציבות. עכשיו, אני לא מסכימה איתכם, מרב, מדוע אינני מסכימה, אני מסתכלת על הצד השני. הרי בסופו של דבר, אנחנו באים עכשיו לבחירות מי יהיה ראש הממשלה. האם ראש הממשלה יהיה נתניהו או גנץ לפיד? וכדי שראש הממשלה יהיה נתניהו, כשאנחנו לפחות לפני 4 חודשים ראינו שהרוב המוחלט של הציבור הישראלי מעוניין שראש הממשלה יהיה נתניהו, לפי כמות המצביעים של מפלגות הימין שהציעו שהם ילכו עם נתניהו, אנחנו ראינו שרוב המוחלט רוצה שנתניהו יהיה. אז אם זה חוזר על עצמו, אנחנו גם צריכים לקבל את מספר המנדטים הגדול ביותר. כן, אבל רוב הציבור לא רוצה את השותפים של הנשיא יטיל על מי שיהיה לו אחרי מנדטים. ולכן זה מה שזה יהיה. קודם כל לשמולי, אני רוצה לשאול האם שמולי, חבר הכנסת שמולי, כן. האם אתם לא מרגישים שההצבעה, סליחו שאני אומר, אני משתמש במונח שלא מקובל עליי,
הצבעה גזענית, כאילו שלא מצביעים מפלגת העבודה בגלל ששלושת הראשונים ברשימה הם מזרחים, ולכן אתם סובלים מהצבעה של אלה שנגד זה. מעניין אותי לדעת אם יש לכם תחושה של של פגיעה בגלל זה. ששמולי הוא מזרחי. כן, הוא איראני. מאיר, זה שאמא שמכינה קובה נהדרת, זה לא יהפוך את זה להיות תפיסת העולם שלי. מה שקורה במחנה שלי זה בעיקר אנשים שחושבים שמצביעים אסטרטגית, הולכים לעשות טעות קולוסלית. אתה יכול לשייך את זה לכל מיני דברים. מצביעי הקיבוצים, למשל. המצביעים בקיבוצים. זה לא, הצביעו של רם הקיבוצים, ובסוף, חלק יצביעו של דבר. הצביעו בשביל עמיר פרץ בקיבוצים. הם לא יצביעו בשביל. עמיר פרץ בפעם שעברה התלונן על זה בזמנו, שקיבוצים לא הצביעו בשבילו. בגלל גזענות, או בגלל ש... אני רואה. אנחנו רוצים שהמצביעים של המרכז-שמאל יחזרו למפלגת העבודה, דווקא לנוכח ההתקפה הפרועה שיש גם מכיוון מרץ וגם מכיוון כחול לבן, שפתאום היריב הוא לא בנימין נתניהו יותר מבחינתם. היריב זה מפלגת העבודה. זה טעות. זה דבר נטרף לחלוטין. מה זה הבייס של מפלגת העבודה היום? על מה אנחנו מדברים? מאיפה זה בא? מה זה בייס היום? היום אתה לא יכול לאכול אלה שאתה יודע שזה כסף בטוח. אני לא, אתה יודע מה, אורי, בטח בעידן הזה, גם למצביעים שאתה חושב שהם בבטוח, הם לא בבטוח. וזה בסדר, אנשים יותר דעתנים, יותר ביקורתיים, זה בסדר גמור. אבל אנשים צריכים להיות מפוכחים. אתם רוצים לעשות שינוי במדינה, אתם רוצים להחליף את השלטון, לפחות המצביעים במרכז שמאל, לא בצד של קרן, תצביעו למי שמשרת את המטרה הזאת, והצבעה למפלגת העבודה. אבל איך זו המטעים? אתה אומר את הדברים האלה, ויחד עם זה אנחנו מסתכלים למשל מה קורה בפריפריה, שלכאורה היו אמורים מאוד לתמוך בעבודה מבחינת הרעיונות של העבודה. קודם כל, יש גם התעוררות. וזה גם מפלגה דמוקרטית, זה מוזר. יש גם התעוררות בחלק מהמקומות בפריפריה. בואו, לא צריך לקבור אותנו לחלוטין. בסוף, לא ראיתי הרבה שנים כנס באופקים עם 450 איש למפלגת העבודה ובמקומות נוספים. ובסוף, אני אגיד לכם משהו, עובד. אני אגיד לכם משהו. בואו נגיד את האמת. מפלגת העבודה בבחירות האלו לקחה על עצמה את הנתיב הכי מסובך והכי מסוכן, אבל יש בו הכי הרבה פוטנציאל. כי אולי אתם צריכים ללכת למחנה דמוקרטי. למה? למה הלכתם למה? מכיוון שאם לא נצליח להביא למחנה המרכז שמאל בוחרים חדשים, שלא הצביעו בעבר לאחת מהמפלגות, לא יהיה שינוי פוליטי. בואו, אני רוצה להתייחס לאפקט ליברמן. אני רוצה להתייחס לאפקט ליברמן. תראה, אפקט ליברמן, אלי, המבחן הגדול של הבחירות ביום שלישי זה אם לביבי יש 61 או אין 61, נקודה, זה הסיפור. מה זה, איך ביבי עושה 61? שנייה, רק שנייה, חבר'ה, אני רק... בלי ליברמן, ליברמן הוא בשמאל. אני עוד לא אמרתי כלום, רק אמרתי שזה המבחן, שנייה. אני אולי אחרי משהו שמערך, כדאי לך להקשיב. עובד, עוצמה יהודית, חלק מה-61. עוצמה היא חלק מה-61. עכשיו, אפקט ליברמן... אני לא חושב שנתניהו מעוניין בממשלה כזאת. אפקט ליברמן... אני משוכנע שהוא לא מעוניין. יכול להיות, בוא רגע, אבל נשמע... אני כמעט יודע שהוא לא מעוניין. אורי, אבל בוא רגע, אני אקח את הדיון למקום אחר. אפקט ליברמן יכול בסוף, ביום שלישי בלילה, להתברר או כמעשה גאונות או כמעשה עיוולת. ואני אסביר למה אני מתכוון. אם הוא מעשה גאונות, אפילו, אתה יודע, יש כנוניות שאומרות שאולי אפילו אתה תסתור את זה, שאולי זה אפילו מעשה גאונות שגם ביבי עומד מאחוריו, שביבי עומד מאחורי המסע של שטיינמיץ לתל אביב כדי לקרוא לחרדים להשפיע. יש פה תרבות של דם. שנייה, קונספירציה זה חלק מהאווירה, נו? מה? עכשיו, כן? האפקט המשמעותי ביותר שיכול לקרות למה שעשה ליברמן דווקא לצד של המרכז שמאלה הוא בשני כיוונים. אחד, כשכחול לבן החליטה להפוך את עצמה למסתרכת אחריכם והקמפיין שלה בשבוע האחרון הוא חילוני, ממשלה חילונית, כאילו ואומרת גם לכל המתונים הדתיים שאולי עוד איכשהו חשבו לבחור בהם, אל תבחרו בהם. התוצאה של זה תהיה הצבעה בעיניי יותר ויותר אינטנסיבית לכחול לבן כדי לייצר מפלגה גדולה שאולי הנשיא יטיל עליה להרכיב ממשלה, התוצאה של זה תהיה היעלמותה של מפלגת העבודה, ואני רוצה להמר שאולי אפילו גם היעלמות של המחנה הדמוקרטי שלא עובר את החלטה. במצב הזה, גוש הימין יודע לייצר הרבה יותר מ-61. בהנחה, ובסופו של דבר, אתם לא תצליחו לייצר מעבר של קולות ימין אליכם, והתוצאה תישאר באזור שבו היא נמצאת, וגוש השמאל ידשדש, אתם הופכים במו ידיכם את בנימין נתניהו לראש ממשלה לא מעוגן. רגע, שנייה, ניתן לו לעוד שנייה. חבר הכנסת אבידר, הוא לא פתור. רגע, אני נותן לך. שנייה. עוד שנייה. אני לא מסכים עם עובד. חבר הכנסת אבידר, כן. הדבר הכי פשוט פה זה אם לנתניהו
תהיה ממשלה של 61 בלעדינו, ואנחנו לא נהיה בממשלה צרה בשום מקרה, ואין שום כוונה כזאת. אוקיי. אז הנקודה הזאת שאנחנו נקבל כאן ממשלה צרה, שכוללת את עוצמה יהודית, ואת סמוטריץ', ואת רפי פרץ, ואת כל החבילה הזאת. זה מהלך, תרמת. והדבר הזה, ולא נכון, והדבר הזה, אנחנו הרמנו את האמברקס, הרמנו את האמברקס פעם ראשונה, הצלנו את הדמוקרטיה, ובחוק המצלמות ההזוי הזה, שהיה צריך להפר את העבודה ביום הבחירות, הרמנו את האמברקס פעם שנייה. אבל אני רוצה לומר דבר אחד. ב-14 לספטמבר, מי שלא יצביע לנו, יקבל ממשלה, ב-17 לספטמבר, מי שלא יצביע לנו, יקבל ממשלה צרה, ואנחנו לא נהיה ב-18 לנגף את הדמעות כדי שהאנשים יגידו חבל. תקבלו את איתמר בן גביר עובד. אני רוצה להגיד לא עובד. אתה תקבל את איתמר בן גביר, אתה תקבל את סמוטריץ', אתה תקבל את רפי פרץ, אתה תקבל את כל ההזויים שם. אני מבין מה עובד אומר, אבל אתם זה איתמר בן גביר, זה החלום שלכם. זה החלום שלכם. אתם איתמר בן גביר. זה החלום שלכם. רגע, השדרה המרכזית הכי לא מרכזית שיש. הכי לא מרכזית שיש. אתם איתמר בן גביר. אתם איימן עודה. אנחנו איימן עודה. אתם עשיתם את ההסכמים, מה אתם מתבכיינים? אתם הסכמתם. אתם עשיתם אותם את ההסכמים. חוק המצלמות נפל כי ליברמן ואיימן עודה חברו ביחד כדי לזה הבחירות. בואו נגיד את האמת. אתם הולכים לזהב אותו, אתם הולכים לגנוב אותו, זה לא מסכים עם התחזית שלו עובד. אני חושב שליברמן עושה פה מעשה גאונות. לא סתם הוא קבל 10-12 מנדטים. איפה? בציבור, בסקרים. קבל 10-12 מנדטים. ממצביעים שלך. לא, לא, לא. בסקרים, בכל הסקרים האחרונים, קבל בין 10-12. רק מכחול, אבל שעודה, אתה חוזר על המשעה הזה שוב ושוב ושוב ושוב. יש לך 30. בסקרים, לפי תפיסת עולמי, אני רואה בסקרים, אני חושב שליברמן הולך עם גישה בעיניי, מאוד מוצחת, ואני תומך בה בכל ליבי, שהוא הולך להכריח להקים ממשלת אחדות. כן. זה הדבר הנכון ביותר לעשות מדינת ישראל. ממשלת אחדות האחרונה שקמה ב-84, הייתה ממשלה שהצילה את המדינה מכל האינפלציה של 500%, עשתה דברים מדהימים. ואם תקום ממשלת אחדות, אפשר להיפטר באמת מכל הסחיטות. גם אם החרדים יהיו בקואליציה כזאת, זה כי ליברמן יודע שכוח שלהם לשחות יהיה אפס. לא רוצה להיות בממשלה עם עצמה יהודית, הוא גם לא רוצה, גם להתבסס על סמוטריץ'. אני רוצה רגע לכן ליברמן מקבל תמיכה מהרבה מאוד מגזרים שבעבר הוא לא קיבל. ואני גם מברך על זה, כי אני חושב שאולי סוף סוף יהיה את המצב. לגיטימציה לאיתמר בן גביר, בנימין נתניהו. קודם כל, הוא צודק אותו, הוא הפך אותו לחבר שלו. הוא מרטווט אותו כל הזמן. חכה, שנייה. קודם כל, סליחה, מילה להכניס, כי אני לא נדחפת שאתם צועקים. אני אמרתי לכם את זה בשביל, כבר הייתי פה לפני שבועיים, אני את הסרט הזה סיימתי בחיי. תודה לאל, לפחות לפרק זמן זה. הקטע הזה עם עוצמה יהודית, סליחה, אני לא מאמינה לזה. אותו דבר, רגע, תן לי לסיים, בחיית אלי, אתה חייב לתת לבן אדם לסיים, אתה תכף הולך להיות בכנסת, תלמד גם להקשיב, תאמין לי. אז מילה, אחד, אני לא מאמינה לזה. אני לא מאמינה לזה, בדיוק כמו פייגלין. אותו פייק של 6 מנדטים, התברר בסוף כלא נכון, אני לא מאמינה. ולא רק זה, אני אומרת לך, הליכוד יישאר, כנראה יתחזק, לא יהיה בן גביר. אתה יודע מה, תביא אותי, בוא נדבר ביום שלישי בערב. יש לי תחושה די חזקה, שזה אותו פייק, רגע. אני מדברת קצר, תאמינו, אני לא עושה פה נאומים. ודבר שני שאני חייבת לומר, המטרה בסופו של דבר שעם ישראל אין לו כוח לעוד בחירות, אין לו כוח לעבור את זה שוב. אתם צריכים לבוא ולחשוב על פתרון, ולא לבוא ולהגיד,
להגיד, כל אחד שיתבצר בעמדותיו, ועוד פעם נתפוצץ ביחד. אז מה יהודי? בגלל זה צריך ממשלת אחדות. אבל בשלוש מערכות הבחירות. בגלל זה צריך ממשלת אחדות. אנחנו מדברים על יציבות. אנחנו מדברים על יציבות. צריך ממשלת אחדות, נקודה, כדי שתהיה יציבות, אבל לא עם איתמר בן גביר. לא כל ממשלת אחדות היא. אגב, לא עם יהודי. שלושת מערכות הבחירות האחרונות, הסקרים יראו להם שהם עוברים את אחוז החסימה, ואף פעם לא עברו. נכון, אף פעם. עוצמה יהודית. כן, נכון. לכן זה שקר בעיניי. גם הפעם לא יעברו. אבל בגלל זה, אנחנו קוראים לציבור הימני להצביע לנו, ובטח, זה סתם לזרוק את הקולות האלה לקחת, את החיבור שעשינו עם פייגלין, זה היה בדיוק במקום הזה שלא רצינו שמאה אלף שקל יתפזרו. אתה רואה משהו בהר הבית, בשמאל, או במרכז שמאל שהולך עם, בסופו של דבר הולך עם הליכוד, כדי ל... כדי לצאת מהעניין הזה של עוצמה יהודית לדברים האלה. שמה, אנחנו אמרנו... הבעיה שלי עם פייגלין, ברק, שבעבר... שנייה, אבל אתה בן אדם מדבר. הוא מגדים שלא הצביעו ליכוד. מאיר, רגע. הוא לא נכנס לליכוד, אל תבלבל. הוא לא נכנס לליכוד, פשוט המצביעים שלו, אני רוצה לשאול אותו, האם יש קרש הצלה במקומות אחרים לעניין של עוצמה יהודית, כן. תשמע, רגע, מה זה עוצמה יהודית? קודם כל, מה שאמרו מקודם עובד, זה תסריט שאומנם הוא נראה להרבה אנשים רחוק, כן. אבל מבחינתי ומבחינת חצי עם לפחות, זה תסריט הבלעות של מדינת ישראל. אוקיי. שעוצמה יהודית נכנסת, לא רק שהיא בתוך הקואליציה והממשלה, היא תופסת את ראש הממשלה נתניהו שזקוק לחסינות, כמו אוויר לנשימה, במקומות הכי רגישים. זה יכול להיות התוצאה של אפקט. זה תסריט מוטרף. הוא בוודאי זקוק לממשלה כמו אוויר לנשימה. אבל יש פה עוד תופעה שהיא מאוד חמורה. לפני כמה חודשים או שנים היינו מתייחסים למפלגות מהסוג הזה של עוצמה יהודית ונועם וכל הטרלול הזה, כאילו בקצה אי שם מעבר להרי החושך, פתאום הם מתחילים לקבל לגיטימציה יותר ויותר גדולה מתנועה שקוראת לעצמה תנועה לאומית ליברלית. וזה לא מפתיע, מכיוון שהתנועה הלאומית הליברלית לוקחת אנשים בגלל שהם נראים אחרת וחושבים אחרת בשנים האחרונות ומסמנת אותם כבוגדים. איציק, זה מאוד חושב. אורי, אנחנו... לא המפלגה שלי שלחה השבוע הודעות אס-אמס שהערבים הם אויבים שהולכים לשחוט גברים, נשים וטף. זה לא נתניהו. זה לא נתניהו. זה לא נתניהו. נתניהו התחיש. ברור שהוא התחיש. הוא לא קורא. אני לא קורא. זה שהמסיבות האלה. זה לא... רגע, אבל בוא נתן לי שואי. חומק מהשאלה שלך. אנחנו... אני שכחתי מה שאלתי, כן. אז נתניהו מבחינתנו צריך סיים את תפקידו וצריך להיות מוחלף. המועמד שלנו לראשות הממשלה זה בני גנץ. בני גנץ ויאיר לפיד. אם תקרום עור וגידים אותה ממשלה שמדובר בה, של ממשלת אחדות חילונית, שבני גנץ מוביל אותה, הליכוד שותף בה, בהתאם כמובן לקווי היסוד, בהתאם לקווי היסוד, אנחנו בהחלט מוביל זה לא עובד? הוא לא שותף. ליכוד מוביל, שנייה, ליכוד מוביל זה לא... מה זה הליכוד מוביל? הרי לפי התנאי שבני גנץ שם על השולחן. לא, בני גנץ אמר עם נתניהו לא, ליכוד כן. אנחנו לא פוסלים את הליכוד. אין דבר כזה, אנחנו מפלגה דמוקרטית. אנחנו להבדיל מכולם מפלגה אני רוצה להוסיף עוד תסריט שבעיניי הוא מאוד מאוד אפשרי כדי להתייחס לעוד אירוע שלא התייחסנו אליו בינתיים. אני חושב שיש סיכוי סביר מאוד לאפשרות שבה הממשלה הבאה תהיה בכל זאת ממשלת ימין עם ראש ממשלה אחר שהוא לא בנימין נתניהו, וצריך לדבר גם על האפשרות הזאת. אני אסביר. תסביר למה. אני אסביר איך אני... תסביר. קודם כל, אני אסביר. למה זה חשוב מי עומד בראשות הממשלה? אני אסביר. איך זה קורה? מה שחשוב שתהיה ממשלת אחדות. מה שחשוב. לא, אין. זה לא חשוב לי, ראש הממשלה. זה לא חשוב. לך זה לא חשוב. אפילו אתה לא מאמין.
מאמין לעצמך כשאתה אומר שלא חשוב מראש הממשלה. תקשיב טוב, זה לא מעניין אותי. תן לי רק שנייה. בוא תאריך שגם האנשים שאתה מדבר אליהם לא טיפשים. אתם הפלתם, אתם הלכתם למועד ב' של בחירות. אתם בגלל שאיבט לא רוצה את ביבי נתניהו. למה אתה אומר את שטויות? אבל תן לי שנייה. מה זה קשור לאיבט את ביבי? 31 שנים. אבל אני לא יודע להשלים. מה שהיה חשוב הוא שהם לא הסכימו להתקדם אפילו על קצהו של חוק הגיוס. מה שאומר שהם שמו את הנשמה שלהם בידיים של החרדים. אל תתעסק במי יהיה בראשות הממשלה. זה נתניהו או גנץ, כי זה לא משנה. אם אתה רוצה ממשלת אחדות בלי חרדים ובלי חרדים, זה רק להצביע ישראל. אם אתה רוצה אותו. רגע, רגע. לא תעמולה. אם אלי אבידר באמת מאמין לעצמו כשהוא אומר שאיווט לקח אותנו לבחירות בגלל חוק הגיוס, אני מגלה קיצוניות חדשה של תמימות. לא רק. רוב מעשה תמימות. מצוין. עכשיו אני רוצה לסיים את הרעיון שהתחלתי איתו. אני חושב שנתניהו, קרן, תקשיבי, איך אומרים? בסבלנות. היא לא יכולה, זה לא... נתניהו סיים את תפקידו כראש ממשלה במדינת ישראל. הוא כבר 14 שנים פה. הוא היה עושה טוב לעצמו. הוא לא יודע את זה. אם היה מפסיק את תפקידו אחרי 8 שנים, שתי קצובות כאומה. אבל זה לא... זה לא... זה הוא כרגע מפרש רוח באופן מעוות. בעיניי מעשה הספסרות של החלת הריבונות על הבקעה השבוע הייתה מעשה... איזה החלה? אין החלה! איזה החלה אתה רואה? הייתה מעשה פופוליסט. שנייה אחת, לא, אני רוצה לסיים. אלי, זה לא יאומן אתה באמת, כאילו, תקשיב שנייה, תירגע. כן, תירגע. עכשיו, אתה חבר כנסת. אבל אופן, אתה אומר לך גם הילדים שלך. תרגיע קצת. תרגיע. החלה פוטנציאלית. החלה עתידית. כן, נבחרו מקודם. נתניהו, גם אם יהיה לו 61 מנדטים, המציאות המשפטית לא תאפשר לו להמשיך להיות ראש ממשלה עד סוף 2020, אולי אפילו עד אמצע 2020. אז למה שלא תהיה ולכן אני חושב... ולכן אני חושב שיכולה בהחלט להיות אפשרות שאיווט ליברמן וימינה ילכו לליכוד לאחר הבחירות ויגידו לליכוד שאם הם יחליפו את מועמדם לראשות הממשלה, יכול להיות תפקיד של ראש הממשלה. אנחנו במדינה דמוקרטית, הריבון הוא העם, והעם מחליט את מי הוא רוצה לבחור, וזו השיטה, ויש הגעה מוחלטת ברוב הציבור, הגעה מוחלטת לראש הממשלה. רגע, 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 אני לא מודעת, ואני בתוך הליכוד, ואני חי את הליכוד, ואין דבר כזה. תודה רבה. תודה רבה. רגע. יש לו רק אופציה אחת. חברי כנסת נכבדים. ישראל ביתנו. כל השאר זה ממשלות, שרות. חבר הכנסת שמולי, חבר הכנסת אבידר, חברת הכנסת ברק, המון הצלחה. ביום שלישי, ותודה רבה, תודה רבה שבאתם נשארים כבר איתנו. אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואנחנו מיד ממשיכים. הנה. אזרחי ישראל. הערב אנחנו מתחייבים. אני מבטיח לכם. שוויון. רוח אחרת. חברות וחברים. הגיע הזמן שאנחנו. אנחנו. ננצח. בחירות 2019, סיבוב שני. אנחנו נהיה איתכם במשדר היחיד בישראל שמיועד לכולם. מפתיחת הקלפיות ועד לתוצאות האמת. אני מתנצל שגרמתם לכזאת מאומה. עשר בדיוק, המדגם המדויק ביותר. מדגם כאן חדשות במהדורה העצמאית, המגוונת והמאוזנת בישראל. גם במועד ב', ביום הבחירות, כולם בוחרים אחת ועוד אחת. תוכלו להצביע. ליל הבחירות בכאן 11, שלישי בשמונה. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אתם נותנים את
את הקול שלכם לשיר העשור. כאן ג' מציגה, מצד העשור הרשמי של ישראל יוצא לדרך. תיכנסו עכשיו לאתר כאן, דרגו את השירים הישראליים שעשו לכם את העשור, ואולי תזכו בחופשות בחול ובארץ, בטלפונים חכמים, בקורקינט חשמלי ובעוד מגוון פרסים. מצד העשור הרשמי של ישראל, ערב ראש השנה, כאן ג'. התוכנית בחסות פיראוס. מכינים סיגה סיגה, גבינה יוונית בשיטת ייצור מסורתית, אז תאכלו סיגה סיגה. בית בלב, בית דיור מוגן מפואר בפתח תקווה, הבית שלך. ישראל בוחרת, זה אנחנו, כן? לא לשכוח. כן, ישראל בוחרת. אני אומר לך שילכו לבחור. טוב, נציג את החברים החדשים שהצטרפו אלינו. ודאי. טוב, יש לנו הרבה נושאים מעניינים. נגיד ערב טוב לדודי חסיד. הסוכר הראשי של כאן 11. של כאן 11. נכון? שלום. חכה לך מדגם, חבל הזמן. חבל. אוקיי, בסדר. ערב טוב לדוקטור לירז מרגלית, שלום לך. ערב טוב. וערב טוב לבטל קולמן. ערב טוב. טוב, דודי, בוא נתחיל איתך. מה המגמות האחרונות של הסקרים? כבר אי אפשר להציג כמובן סקרים חדשים. אין סקרים חדשים יותר. אבל מה אנחנו יודעים מאתמול? נכון. מה שאנחנו יודעים מאתמול, יש כמה תופעות מעניינות. קודם כל, במגזר הערבי, אחרי אחוזי הצבעה מאוד מאוד נמוכים באפריל, ומשהו שהיה נראה שהולך להמשיך, איכשהו הדברים מתחילים להתאזן, ואנחנו מתחילים לראות מגמה של עלייה. די משמעותית אפילו בסקרים. עד כדי נוערים לקלפיות? עד כדי נוערים לקלפיות לא, אבל בהחלט זה מתחיל להיראות כבר כמו מערכות קודמות, ולא כמו המערכה של אפריל שהייתה מאוד מאוד נמוכה. זאת אומרת, יגיעו למה, 75%? ועוד דבר, לא, בשום פנים ואופן. אי אפשר להאמין שיגיעו למספרים האלה. היה 49% בלבד, צריך לזכור, באפריל. לפני זה היה כמעט 60, היה 64 כמעט. בוא נגיד שגם 55 ולאזור ה-60, עכשיו זאת תהיה תוצאה טובה מבחינתם. זה שווה כמה מנדטים? זה דבר אחד. זה שווה שני מנדטים בסיטואציה כזאת, יכול להיות שאפילו קצת... זה הסגל. כרגע, כן, צריך לזכור, התחלנו את המערכת הזאת והצגנו 9 מנדטים לרשימה המשותפת. הם עלו ל-11. הם עלו ל-11, זה קורה גם בגלל שיותר מביאים כבר עוצמה. הם מאוד מדוברים גם. נכון. מאוד מדוברים. הם קצת יותר מתכנסים. דודי, אבל אני חושב שהעובדה שתקפו אותם כל כך קשה, זה יגדיל את הרצון שלהם ללכת להצביע, ולכן אני דווקא צופה, אחוז הצבעה יותר גבוה מעבר לסקרים. אתה מדבר על המגזר הערבי. על המגזר הערבי. הכתיפה נגדם עוד... יכול להיות, עוד יש כמה ימים, צריך לראות לאן הסחף הזה עובד. הרשימה המשותפת היא המפלגה השלישית בגודלה כרגע. כרגע זה נראה ככה. הממשלה השלישית בגודלה. כרגע זה נראה ככה, כן. המפלגה, כן. כן, מעבר לזה, כחול לבן במגמת שתיית מנדטים, גם מהמחנה הדמוקרטי, גם ממפלגת העבודה. כן. רואים את זה בצורה די משמעותית. כן. משם הם שואבים. משם הם שואבים, אין שאיבה כמעט משום מקום אחר. אולי קצת קולות של ליברמן שחוזרים חזרה. איפה המצביעים שלנו? המצביעים של כולנו חונים אצלו כבר הרבה זמן. יש מצביעים של כולנו. בוודאי, מצביעים של כולנו. יש מצביעים של כולנו. וגם מצביעים של הליכוד. יש מצביעים של הליכוד. לא, נצטלף לליכוד. שנמצאים אצל ליברמן. יש קצת מצביעים של כחול לבן. מה זה אומר על הגוש? מה זה אומר על הגוש? העניין הזה שכחול לבן שואב את המנדטים של העבודה ושל המחנה הדמוקרטי, זה לא משנה הרבה. זה לא חדשות מיודע טובות לגוש. כל עוד העבודה והמחנה הדמוקרטי יעברו את אחוז החסימה. לגבי המחנה הדמוקרטי, אני חושב שאנחנו די מבינים שהמצב הוא בסדר. לגבי מפלגת העבודה, זה קצת יותר מורכב. כן. יש כרגע עדיין... כן, אתה מרגיש שהמחנה הדמוקרטי יותר יציב? יותר חזק. יותר חזק. למחנה הדמוקרטי... בגלל מרץ, למה? זה לא רק בגלל כמות המצביעים. קודם כל, מרץ תמיד הצליחה להביא המצביעים של הקלפי בסופו של דבר, והמצביעים של מרץ נשארים בתוך המחנה הדמוקרטי, הם לא הולכים לשום מקום. וברק. נכון. עכשיו, שמי שהעביר את מרץ בבחירות האחרונות היו דווקא קולות הערבים. הייתה להם ירידה גדולה מאוד בקולות היהודים שהצביעו למרץ בבחירות האחרונות. יש משהו במחנה הדמוקרטי, רק מילה אחת, שהוא עושה קמפיין שמאל מובהק. נכון. זאת אומרת, בניגוד למפלגת העבודה, שלא מספיק, המחנה הדמוקרטי הולך בכל הראש על ביבי נתניהו, על הדתה, על חרדים, כל הדברים האלה, ולכן מישהו שמאל מובהק מרגיש הרבה יותר נוח. אגב, סתם משיחה ששמעתי של מישהו שמתלבט ואמר לי, אני לא בטוח, אני בטוח שהמחנה הדמוקרטי לא הולך עם ביבי. אבל לגבי העבודה אני מתלבט. השם הוא אומר בטוח. אבל אמרת מקודם שהעבודה מתחזקים ומצד שני אתה אומר שלא. לא, העבודה לא מתחזקים. כחול לבן מתחזקים. עכשיו, לגבי מפלגת העבודה, מצד אחד יש
כמות יחסית גבוהה של מצביעים, יחסית, שמתכננת להצביע לעבודה. עבורם לעבודה, כן. כן. רמת הביטחון שלהם היא נמוכה. זה העניין, הם יגיעו לקלפי לפי הצהרתם, אבל הם לא משוכנעים לגמרי, אנחנו צריכים לזכור... מתלבטים בין כחול לבן לאור המחנה הדמוקרטי. בדרך כלל, כן, בין המחנה הדמוקרטי וכחול לבן הרבה מאוד. אנחנו צריכים להבין שאנחנו נמצאים כאן ושומעים את כל המפלגות בצורה מאוד מאוד חזקה, וכולם מאוד משוכנעים, מאוד מאוד משוכנעים, ובסופו של דבר יש הרבה מאוד אנשים במדינה, שהם מתלבטים בין יותר ממפלגה אחת, יש להם מפלגה שנייה. כן. אנחנו רואים את זה, יש הרבה מאוד דרכים לראות את זה בסקרים, אבל בהחלט אנחנו רואים שיש אנשים שאם תגיד להם, יש לכם שני פתקים, האם תצביעו לאותה מפלגה או תפצלו את הפתקים, אתה יכול לראות... זה בעיקר בשמאל או שנכון גם לשני הצדדים? זה קורה בשני הצדדים. זה קורה בשני הצדדים. אתה יודע למה זה מעניין? כי אומרים ששנים, כשבודקים את המצביעים, רואים שהרבה פעמים חוזרים על אותה הצבעה, והנה אתה בא ואומר, הפעם קורה משהו אחר. מתלבטים אפילו ביותר ממפלגה אחת. הם לא יכולים לחזור על אותה הצבעה. יש לנו בינתיים, לפחות ב-2019 יש כבר שינויים, אז אוקיי. את יכולה להגיד שהכחול לבן זה בעצם מה שהיה פעם המחנה הציוני, לא בדיוק, יש עתיד נכנסה, נכון. Yeah. יש קצת הבדלים כאלה, אבל בסך הכל, ולכן בגלל הדבר הזה, כל הנושא של שתיית המנדטים וההצבעות האסטרטגיות הוא מאוד, מאוד מאוד משמעותי. Yeah. המצביע הישראלי מאוד חכם וחושב אסטרטגית גם. אחוז הצבעה נמוך, את מי משרת? מאוד מאוד קשה להגיד. את המפלגות החרדיות? מאוד מאוד קשה להגיד. בדרך כלל אחוז הצבעה נמוך משרת את המפלגות שנמצאות יותר בקצוות ופחות את המפלגות באמצע. שזה מכניס את המפלגות היותר קטנות פנימה. לא, זה גם מכניס את המפלגות הקטנות פנימה, אבל גם במקומות שהתחושה היא של הצבעה יותר אידיאולוגית, לרוב נפגעות פחות כשיש אחוז הצבעה נמוך. אף סקר לא אמר, אני שואל אותך את שאלת השאלות בעיניי. את שאלת השאלות, 61 מנדטים לגוש הימין. אף סקר בינתיים לא נתן להם 61, שזה בעיניי נכון. הבום הגדול. תסריט כזה אפשרי ביום שלישי בערב? ודאי, זו שאלה. אפשרי? ביום שלישי בערב, אין בכלל... הנה, מפת הגושים על המסע. אין בכלל ספק שהוא אפשרי. תראה, בסקר האחרון אנחנו כבר ב-59 מנדטים. לשמאל? לא. לא, בימין. אוקיי, וזה בלי ליברמן. אגב, הגושים, חשוב לומר שהגושים מאוד דומים לפעם הקודמת, גם לסקרים הקודמים. לא, הם לא דומים. ליברמן עבר מנגד לב. אם ליברמן, יש לביבי 59 מנדטים. שים את רגע את ליברמן בצד. אני לא שם אותו, כי הוא מפלגת כף המאזניים. אגב, כמו שאנחנו היינו ב-2015 עם 10 מנדטים, גם היינו כף המאזניים שם, אני מכירה את האירוע הזה. אני רק אומרת שאם תבדיל ותסתכל רק על הגושים, זה די דומה ל-2019. לכן השינוי שאני רואה זה בעיקר בתוך המפלגות, פחות בגושים. אגב, מה שעוד יותר יוצר בעיה, ובגלל זה גם בשיח הקודם, מה שצריך לא איכשהו לדבר, זה לא בוא להגיד שהצבעה למפלגות דווקא הקטנות, אם היא אחוז הצבעה גבוה, הרבה יותר יכול לשבת את הגושים. בוא רגע. ביום הצבעה. יש דבר מאוד ברור, פחות בפוליטיקה. בבקשה. ככל שאחוזי הצבעה יותר גבוהים, אין ספק שזה משחק לטובת המפלגות הגדולות. ככל שאחוזי הצבעה יותר נמוכים, משחק לטובת המפלגות. מדוע? אם כל הציבור היה הולך להצביע, וזה באמת מה שאני פונה לציבור, אלי, זו הזדמנות שלי להגיד לציבור. לכו להצביע. לכו באמת להצביע. זה כולנו. כן, כולנו. אני לא בטוחה. אם כל הציבור יצביע... אם הציבור מביע אי אמון ברמה של בחירות שניות... ולא משנה למי הם יצביעו, לא משנה למי, כל המפה הפוליטית תתהפך. כן. כי השס והגודה, מפלגות המגויסות ירדו לחצי בכוח שלהם. אז עשיתי סימולציות. למה? אתה אופטימי כי... לא, אני לא אופטימי, רגע, רגע. שם יצביעו בכוח. עשיתי סימולציות. אם לוקחים את הממשלה הקודמת, לבחירות האחרונות, עושים סימולציה, מה קורה אם כולם מצביעים, זה משתנה טוטלית. מדוע? כי כאשר לא כולם מצביעים, המפלגות שבהן מגייסים 100%, גם את המתים, 100%, מקבלים, מדד למנדט הוא יורד. ככל שאחוז הצבעה גבוה, מדד למנדט עולה, ואז הכוח שלהם נופל. רגע, אין לך משפט בטלפון, אנחנו תכף נגיע לך. אמרתם כולנו בעד להגיד, צאו להצביע, אני חייבת להיכנס פה, כי אותי זה אפילו מכעיס זה שהממשלה, ומכספי משלם המיסים יש את הפרסומות של איך להצביע. אם הרבה אנשים לא יצביעו, זה אומר שהם לא מאמינים בזה שיש פה בחירות שניות ויש פה מיאוס ענקי ומטורף מהדבר הזה שקורה, וזה בסדר גמור לא להצביע. זכות הציבור לכעוס, אני לא חושבת שזה לא דמוקרטי לא להצביע או לא מעשה או מימוש זכות דמוקרטית כמחאה. אני לא קוראת לכולם להצביע, אם אתם לא מרוצים מה שקורה פה. אוקיי, אוקיי, זכות הציבור אולי לכעוס. רגע, אני חייבת להגיד משהו על זה. תכף נדבר איתך על זה. זה סוג של מחאה, דיפה של הבא. רגע. אני חושבת שמה שאת אומרת... משיגה הפוך. רגע, שנייה, רגע, תן לי שנעשה משפט. אני חושבת שמה שאת אומרת עושה טעות חמורה. ואני אומרת לך, בתור אחת שלא הייתה לפני, הנה, אני אומרת לך, לפני מפלגת כולנו, הייתי די, מה שנקרא, פה, שם הולכת. אבל הנה אני אומרת לך, היום, אחרי כמה שנים, זו טעות, אם לאנשים יש בעיה
בעיה עם מפלגת השלטון, שיעשו לי איחוד לקלפי. זה לא מפלגת השלטון. סליחה. זה עם הבדיחה הזאת של בחירות החוזרות. נתניהו, אנחנו מדברים על בני גנץ, ואנחנו מדברים על אביגדור ליברמן. ויאיר לפיד. בלשון, כלשון המאזניים, כן? מפלגת הציר שהגדיר מקודם מאיר שטרית. אז אולי נתחיל קודם כל עם ראש הממשלה הנוכחי, ובשנים האחרונות בכלל, בנימין נתניהו. מה, איך היית תנתחת את ההצלחה שלו שוב ושוב למשוך את הקהל הבוחרים? כדי להבין את ההצלחה שלו, שהיא כמעט מיסטית, אפשר להגיד, קודם כל צריך להבין שאצל בנימין נתניהו, בניגוד לשאר המנהיגים, וזה לא משנה מה הוא אומר, הוא פונה רק לקהל הבוחרים שלו, לבייס שלו, הוא לא מנסה בכלל לפנות, למרות מה שהוא אומר, לכל העם. עכשיו, ההצבעה של קהל הבוחרים שלו, בניגוד לאחוז המתנדנדים, היא מיסטית, כי היא לא משנה מה הוא יעשה, או איך הוא יעשה, או כמה מניפולציות, או כמה כתבי אישום יונחו נגדו, הם ימשיכו להצביע לו. עכשיו, כדי להבין את זה, כדי להבין את הדינמיקה הזאת, חייבים רגע להבין מי זה ביבי, חייבים רגע להבין את האישיות שלו. עכשיו, אחד הניתוחים הכי מוצלחים של האישיות של ביבי היה של פרופסור בשם ג'רולד פוסט, שבעצם הוא הסתכל על האישיות שלו וקרא לה בנים כבחירה שנייה. בעצם על הלחיות בצל יונתן נתניהו, יוני נתניהו אח שלו, שבעצם גם עבור האמא וגם עבור האבא. יש קונצנזוס, הוא כאילו גיבור. יש קונצנזוס, אבל לא רק זה. חייבים להבין שבבית הוא תמיד היה מוגדר כזה שיהיה מוצלח, כזה שימשיך בפוליטיקה, כדי שבכלל עיסה ימשיך את כנפי ההצלחה של האב והסב. ולגדול בצורה כזאת, זה לגדול בצורה ש... זה מין רעב תמידי להצלחה, אבל אם הרעב התמידי להצלחה, יש מין תחושת נחיתות כל הזמן. שכביכול אנחנו לא רואים את התחושת נחיתות. התחושת נחיתות הזאת מתבטאת ביהירות. עכשיו, הדרך להגדיר את האישיות שלו זה אישיות שקודם כל היא נרקסיסטי. לי מגיע, זה ממש מעין תחושה שהוא נולד כדי להנהיג את העם היהודי. אבל זה מתגבר אצלו. זאת אומרת, זה ברור לגמרי, זה מתגבר אצלו. עם השנים, ובעיקר בתקופה האחרונה. נתניהו משוכנע שאין אף אחד מלבד נתניהו. הוא משוכנע בזה בצורה אמיתית. אני רוצה לשאול את מאיר שטרית, שאתה מכיר אותו היטב. מאוד מקרוב. אתה מרגיש שהניתוח הזה הוא נכון? כן, הוא אמר את זה תוך כדי שהיא דיברה. לא, אני לא אמרתי את זה. לא, אמרתי את זה, זה מאוד נכון, אבל. ביבי מונה, ביבי מונה עם שאפתנות מאוד מאוד גבוהה. להצליח, אין שום ספק בזה. הוא גם מוכשר ביותר, אין שום ספק, הוא איש מבריק. אני אומר בצער שביבי של היום זה לא ביבי שאני מכיר. כן. משהו השתנה. אני עבדתי עם ביבי מאוד קרוב בהרבה תחומים, הייתי ראש הקואליציה שלו, שר אוצר אצלו, שר אוצר איתו, שר בממשלה אחד איתו. אז אתה מסכים שהעניין של הנרקסיסטיות הזאת עלתה והתגברה עם השנים, ככל שנמחסים לעמדה של... אבל זה לא רק זה, זה לא רק זה, ואנחנו מדברים גם על פרנויה שהולכת וגדולה. אבל הוא מרגיש שהוא הטוב ביותר, וכל מי שמתנגש איתו... נכון, אבל הפרנויה היא שבעצם... יש עכשיו לנתניהו סיסמה, רק אני יכול. מול כל השמאל. בצורה מפורשת. הפתרון הסיסטמטי... לא יש סייקן. הפתרון הסיסטמטי למצב הזה, הוא שעובד אמר קודם, שצריכים לעשות חוק חזרה. לכל ממי. לשתי קדנציות. שהגבלה לשתי קדנציות. מה שמקובל בעולם. אבל זה לא רק... כמו שהוא אמר. חשוב להבין ש... אוקיי, הסיסמאות האלה אצל ביבי בניגוד לשאר, זה לטוב ולרע, זה לא רק סיסמאות, הוא באמת ובתמים מאמין בזה. אוקיי, בני גנץ. אוקיי, בני גנץ זה סוג של לא באמת רוצה להיות שם. זה סוג של כביכול אני בחירה שנייה. וכשאנחנו מסתכלים רגע איפה הוא גדל ואחר כך על הרמטכ"לות, אז בעצם הוא גדל עם האחיות שלו. בעצם הוא גדל בסביבה של שלוש נשים מאוד דומיננטיות, שבעצם הם טיפלו בו, דאגו להכל, והוא זה שבעצם כמו בן זקונים שהיה צריך לבוא בסוף ולקבל החלטה. כן. ואחר כך אנחנו רואים גם כרמטכ"ל, הוא היה צריך להגיע בסוף כשכל מקבלי ההחלטות מתחתיו עושים את הדברים, והוא בסוף
אבל הוא הגיע. הוא הגיע, אבל כן. יש הבדל מהותי בין להיות רמטכ"ל ובין אפילו להצליח כרמטכ"ל, ויש שיגידו אם כן. הוא מוצלח או לא, ואפשר להתווכח על זה, ובין להיות ראש ממשלה. אין לי תקילים להתווכח על זה. אז עכשיו, מה אתה אומר? בוא נראה. שאין לו את הדרייב להיות מנהיג? לא רק שאין לו את הדרייב. בוא נסתכל על, על, על המהלכים. אבל יאיר לפיד אוכף אותו. מה שביבי עושה, הוא מעורב מהרגע, מההתחלה ועד הסוף, בכל המהלכים, זה בשיווק, ביחס, בסרטונים. אגב, בני חדש. עושה מה שהיועצים אומרים לו. חדש בשנים האחרונות, העניין הזה. ביבי עושה לבד את הבחירות, אבל זה לא היה מצב הליכוד בעבר. וגנץ? ביבי לא עושה את זה. הוא מאוד מקשיב לאנשים, הוא שומע את כל הדעות, הוא איש של בעצם להקשיב לכולם, הוא לא זה שיש לו את הדרייב. אז מנהיגות אחרת, אבל זה גם מנהיגות. תראי, כשאנחנו מדברים על מנהיג קריזמטי, וכל הספרות על מנהיג קריזמטי, אנחנו מדברים על איזשהו דרייב פנימי שמגיע מהרגע הראשון, ומין רעב להצלחה שהוא לא מאפיין את גנץ. גנץ הוא בעצם מאוד שקול, הוא מקבל החלטות, אבל הדרייב הזה ובעצם הפשן... אגב, בגלל זה כל הקמפיין של הליכוד... אבל זה לא קצת סטריאוטיפי. הקמפיין של הליכוד הוא תגובתי. זה לא קצת סטריאוטיפי. למה אני אומר? כי זה מה שכותבים עליו ברשתות, זה מה שכותבים כאן. אני פגשתי אותו כמה פעמים, האיש עם דרייב. מי? אתה מדבר על בני גנץ. כן, איש עם דרייב. אני חייבת להגיד שאני מנתחת את הדרייב. אני חושבת רעיון אצל... לא, אני חייבת לומר איפה, איפה. אז בואי, זו נקודה מעולה, אני אסביר לך. כן, תסביר. יש הבדל בין מה שנתפס מהחוץ. עכשיו, אנחנו מדברים, הקהל רואה אותנו, יכול לראות אותנו בצורה אחרת לגמרי. אז יש שני סוגים שונים של בני. גם אם אתה רואה אותו בפנים אל פנים, הוא לא מצליח להעביר את הדרייב הזה, וזה משהו מבחינה רטורית, מבחינת קריזמה, שמנהיג אני רוצה לעבור לליברמן, ששם הדרייב בטוח ישנו. שאלה קטנה על בני גנץ קטנטונת. עצם העובדה שזה ארבע ביחד, שעומדים כאילו כשורה אחת, זה משהו שיכול לעזור לו בעניין הזה של להנהיג? לא, להפך. כשאנחנו רואים מנהיג, הוא עומד ומאפיל על כולם. וכאן, במקרה, יש מישהו שהוא כרגע נמצא בראש. אני מדברת על תפיסות פסיכולוגיות. לא, אני רוצה להעיד משהו על זה. זה לא בהכרח, אגב, הדבר הנכון. נכון. זה לא אומר שמנהיג שהוא קילר הוא המנהיג הנכון. לגמרי. נכון. מדהים מנהיג שיהיה הילר ולא קילר. אני התחלתי מזה שביבי הוא סוג של גורו. הוא לא בהכרח מנהיג הנכון. זוכר השם שלו שמיר. אבל רגע, נתת הערה למאיר, אז אני רוצה גם הערה. תראי, אני אגיד לך, אני מתרשם מאוד, אני מתרשם מאוד מהניתוח שלך. אני אבל רוצה להציג איך אני מסתכל על זה כמצביע. הבעיה הגדולה ביותר עם נתניהו והאישיות שאת מתארת, שהיא גם סוג הלך רוח שמאפיין את הימין, שמחזיר את המנהיג להיות מעל המדינה. ואני חושב שנתניהו רואה את עצמו שם, המדינה זה אני, אם אני לא יהיה, הביטחון יהיה תשוקה וכו'. לעומת זאת גנץ, הוא אומר את זה, לעומת זאת גנץ, שלמען הגינוי הנאות, אני מכיר אותו אישית ואני חבר שלו, אני חושב שגנץ אומר דבר אחר, הוא אומר, אני פה בשביל המדינה. אני פה כי המדינה מעליי. והניתוח אישיות שלך לדעתי מחזק את שני הפרמטרים האלה. בטל, בוא נשמע אותך בעניין הזה. יאללה, על הציונות הדתית? כן, אם את רוצה להגיד משהו על מה שדיברנו שאתה. לא, אז בואו נעבור, אז אני אציג את עצמי, כתבת במקור ראשון, כתבת, אתם קוראים לזה שטחים, אצלנו זה התיישבות, ופובליציסטים. מעניין, כן. כן, אני מציינת את זה, כי זה טרימינולוגיה. כתבת שטחים, מה זה נקרא, את רואה? ולדבר על הציונות הדתית בהקשר של הבחירות, תמיד אומרים שלציונות הדתית יש הרבה יותר כוח פוליטי ממה שבעיקרון, אמור להיות לה קצת דומה לאליטה התל אביבית השמאלנית. והסיפור הזה של כמה כוח יש גם לתוך החרדלים, בתוך הציונות הדתית, כשלפי הסקרים רואים שהם בערך, בוא נגיד ככה, 15% מתוך הציונות הדתית, ועדיין יש להם כוח מאוד משמעותי. אפשר לומר שבעצם המהלך הראשון שבו הלייטים הרימו את ראשם היה בעצם בבחירות הקודמות, אפריל של 2019, סבב א', שבו בנט עושה מהלך בעיניי נכון, שאומנם לא הוכיח את עצמו במבחן המציאות, כי הוא כשל, היה מאוד קרוב להצלחה. ובעקבות הכישלון הזה אין לו ברירה אלא לאסוף את השברים ולחבור חזרה לתוך הגוש. אבל אני נותן את זה לרעיון לא מזמן, והוא אמר בצורה מאוד מפורשת, אני לא מבטיח שאנחנו נישאר אחר כך. נכון, יכול להיות שלא, כי אני חושבת שזאת... לא, לא נישאר אחר כך. זה מה שאני אומרת, שזו תחילתה של בעצם הרמת הראש הלייטית, שלא מוכנה להגיד עוד החרדלים ינהלו פה את העניינים. כן, אבל עם מי הוא יישאר? סליחה, בכל הסקרים האחרונים... היא על 9, היא כבר ירדה מהדו ספרתי, זה אומר שאגב, מקורות בפנים אני שומעת שהם מדברים בכלל על 7-8. 7-8. מי ילך איתו? מי יתרצל איתו? מתן? נכון, 7-8 זה בעצם הכוח הציונות הדתית, כולה, כלומר, אין פה כמעט חילונים. אבל בואי נדבר על המקומות האלה. אבל רגע, זה לא היה מצב בעבר, לזכיר לך. שנייה, בואי נדבר. מפד"ל פעם היה...
לפני שבנט הגיע, הם היו ארבעה, את זה לא זוכים. חושבים שהוא רק פעם, אבל כשבנט הגיע, הם הגיעו גם לארבעה והורים אותם. אני רוצה לדבר על המגמות שנמצאות בתוך הציונות הדתית, שהן שונות לחלוטין אחת מהשנייה, שבאמת מייצגים אותם שתי המפלגות האלה שהתאחדו. מצד אחד, יש את המתונים יותר, שאומרים, אוקיי, ושמים גם את איילת שקד אישה בראשם. בוא נדבר על זה, שחושבים שזה גדולה כל כך גדולה של הציונות הדתית. שמעתי שבמטה שלו מדברים על זה שלבנט, במטה של ימין, לבנט היו סופרים עבירות ולשקד סופרים מצוות. יש משהו שכשהחילוניה מגיעה, אז קודם כל יש גם שפה שלה, של היקסמות מהציונות הדתית, והציונות הדתית נורא אוהבת שחילונים מוקסמים מהעשייה שלה ומהאידיאליזם שלה. אז ככה זה win-win situation, כלומר, והלייטים בתוך הציונות הדתית יותר מאיימים מהחילונים, כי הם באים לשנות מבפנים את כללי המשחק של היהדות. תסבירי מה זה הלייטים בדיוק. זה בנט. רגע, שנייה. בנט. אני אפילו חושבת שבנט הוא לא לייט כמו שאני הייתי רוצה לייט, כי הוא לייט, אם אני שוב אדבר בסיסמאות, הוא לייט של רעננה, של המרכז. שנייה, רגע, שנייה, אני מסבירה. שנייה, שנייה. זה לא נכון. אבל מתחולל מהפך. שנייה, רגע, אני כירושלמית עתיקת יומין. אני דתלשית, בוא נגיד, ואני אומרת כמו הילד שקד, אני מעדיפה להגיד שאני דתלשית והספרו לי מצוות ולא עבירות, הכי קל לכולם. אבל הסיפור הזה של הלייטיות של בנט, בעיניי לייטיות כירושלמית שגרה בעיר פלורליסטית, שהלייטים בה הם מחפשים לשנות מבפנים את פני היהדות, לא כי הם עגלה ריקה, אלא כי יש להם אג'נדה של מה זו יהדות. בנט בעיניי לא מסמן את היהדות הזו, הוא יהדות קצת מתפשרת, אבל חמודה ומכיניסטית, ובוא נטייל בארץ. זו הלייטיות שלו, זה לא מלא מספיק. השינוי הזה הוא אדיר כשאת מסתכלת על הציונות הדתית, ואת רואה אנשים שהם, אני לא מדברת על רעננה, אנשים שגרים בגוש, שנשים מתחילות ללכת עם מכנסיים, אנשים מאוד דתיים, אבל הם מתחילים להסתכל על הדת בזווית הרבה יותר רחבה. את רואה את הילדים שלהם, את רואה איך הם מתלבשים, את רואה מה הם עושים בצבא. השינוי הוא אדיר ומאוד מאוד עמוק. ולכן אני חושבת שכשבאים, והיה הרבה אשמה אחרי הבחירות, אתם פיצלתם אותנו וקראתם אותנו לרסיסים, המגמות האלה היו בשטח מלמטה הרבה הרבה יותר זמן, וביאבאו, וכבר, כאילו, זה כבר לא מתחבר הכל ביחד. שאלה. תראי, אני חושב שהטרגדיה הגדולה ביותר של הציונות הדתית, שיש בה את כל הוורסיות של לייט עד לקיצוניים, ושבסוף כשהם מגיעים לפוליטיקה, לצערי הרב, הערך הטריטוריאלי של ארץ ישראל השלמה מנצח את כל עולם הערכים היהודי. ואז בסוף, בנקודת המפגש הזאת, ההצבעה בסוף היא טריטוריאלית ולא אמונית. שובה קצרה, ואנחנו ממשיכים. אני מסכימה, אני שוב, אני בשנתיים האחרונות גרה בגוש עציון, ואני מוצא את עצמי באמת במבוכה, כי אני אומרת לכם באמת, אני לא יודעת מה אני הולכת להצביע. הצבעתי הימין החדש בבחירות הקודמות, זו אולי פעם זו שאני מתוודה על הדבר הזה. זאת הייתה אופציה מצוינת בשבילי, וכיום אני לא יודעת אם אני יכולה... אין כזאת אופציה, לא ברור זאת האופציה. לא, כי הדבר שהוא צודק בין ההתיישבות לבין ערכים אחרים, פלורליסטים יותר. אנחנו חייבים לצאת לחיבת אל, אני מודה לך ולכולכם כאן איתנו. אנחנו יוצאים לעוד הפסקה קצרה, ואחר כך נמשיכים. גבירותיי ורבותיי, אנחנו נאמר לכם שהדרמה רק מתחילה. אל המדגם. הנה זה בא. הפער מצטמצם, שוויון. עם סיכוי יותר גדול ששמעון פרס יהיה ראש ממשלה. המלך הוא הסטטיסטיקאי. יש לך כבר תוצאות? כשאתה אומר לו שאתה לא יכול לתת מספר, הוא מכריח אותך לתת מספר. אני מבקש לשמור על היקום. השעה עוד מוקדמת. אני כבר עוברת למוד של ניצחון. כל מי שהלך לישון, הלך לישון עם פרס. וכשהוא קם, קם עם ביב. תוצאות האמת, ראשון ושני, 9:50. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אזרחי ישראל. הערב אנחנו מתחייבים. אני מבטיח לכם. שוויון. רוח אחרת. חברות וחברים. הגיע הזמן שאנחנו... אנחנו ננצח. בחירות 2019, סיבוב שני. אנחנו נהיה איתכם במשדר היחיד בישראל שמיועד לכולם. מפתיחת הקלפיות ועד לתוצאות האמת. אני מתנצל שגרמתם לכזאת מאומה. ב-10 בדיוק, המדגם המדויק ביותר. מדגם כאן חדשות במהדורה העצמאית, המגוונת והמאוזנת בישראל. גם במועד ב', ביום הבחירות, כולם בוחרים אחת ועוד אחת. לכו להצביע. לילה בחירות בכאן 11, שלישי ב-8. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. היי, טוטו, טוטו,
אתם נותנים את הקול שלכם לשיר העשור. כאן ג' מציגה, מצד העשור הרשמי של ישראל יוצא לדרך. תיכנסו עכשיו לאתר כאן, דרגו ואולי תזכו בקורקינט חשמלי. מצד העשור הרשמי של ישראל, ערב ראש השנה, כאן ג'. התוכנית בחסות בית בלב, בית דיור מוגן מפואר בפתח תקווה, הבית שלך. פיראוס מכינים סיגה סיגה, גבינה יוונית בשיטת ייצור מסורתית, אז תאכלו סיגה סיגה. ישראל בוחרת, הנה חזרנו. ישראל בוחרת. לפאנל הבא. תגיד, גם שבוע הבא זה יהיה ישראל בוחרת? לא יכול להגיד לך. ישראל בחרה. שבוע הבא זה ישראל בחרה. פתאום זה יעד אותי. ישראל בחרה. בואו נדבר על זה. כן. או ישראל בניקוד אחר את הבחרה. אמרתי לשרון בהפסקה. העיקר שיהיה ישראל. אמרתי לשרון בהפסקה שאם הפאנל הראשון של הפוליטיקאים היה ברמה של הפאנל השני של אנשי המקצוע שהיו פה, איזה פוליטיקה יפה הייתה לנו בארץ. טוב, אתה מצא זה שהם הלכו כבר. היו תבואו מחכים לחברות. חברים, נגיד ערב טוב לחברים החדשים שהצטרפו אלינו. ג'אפר פרח, שלום לך. שלום, ערב טוב. וערב טוב לאנה שוליק. ערב טוב. ולדניאל בן סימון. מציגי המגזרים פה. כן. דניאל. תפיח שמות למה אתה כאן, נכון? רק אני מת שסוף סוף יהודי ידע לבטא שם של ערבי. ג'אפר פרח. אוקיי, ג'אפר פרח. ג'אפר פרח. תודה רבה לך על התיקון. באמת, תודה רבה לך על התיקון. אני אמרתי מהחזון הרציני. זה בסדר גמור. ארבע שנים קראתי לו במסדרון בשם אחר. כן? במסדרונות הכנסת. אז ג'אפר, בוא נתחיל איתך. בסדר? בסדר. לא, השתפרתי. כן, כן. טוב, אנחנו מדברים המון על אחוזי ההצבעה של המגזר הערבי. אפילו בתוכנית הזאת דיברנו. גם בתוכנית הזאת, כן. אתה חושב שזה יהיה אחד הדברים שישנו את מה שקורה במה שיקרה ביום שלישי? שמי, ביבי עם המצלמות שלו הצליח להרגיז את הערבים, כנראה זה יעלה את שיעורי ההצבעה. 100%, כן. כן, אפילו אתה מסכים עם זה. בטח. הוא מצליח להרגיז את החברה הערבית. החברה הערבית אומרת, אוקיי, אתה לא רוצה שנצביע, אתה שם לנו מצלימות בפרצוף. אנחנו נצביע, זה יעלה את שערי הצבעה. הוא גם קודם הרגיז את החברה הערבית. זהו, רק עכשיו הוא הרגיז את החברה. גם בבחירות קודמות הרגיז אותה. האמת שבהיעדר מה שנקרא גוש אופוזיציה, בהיעדר שמאל, כמעט זה הפך להיות בין הליכוד לבין הערבים. כן. אין הרי כמעט אופוזיציה. עלייה מ-49%, אנחנו מדברים על משהו כמו 55%. רואים שגם כחול לבן גודלים בעבודה. למה אין התגייסות להצבעה במדינה? למה אין התגייסות? רגע, נסיים את השאלה. למה אין התגייסות להצבעה לכנסת כמו שיש לרשויות המקומיות שבה יש כמעט 100% הצבעה במגזר הערבי? אתה משפיע. ברשויות המקומיות אתה משפיע. פה אתה לא משפיע. פה, אתה יודע מה בעצם האופוזיציה פחות או יותר אומרת לנו? האופוזיציה אומרת לנו, תהיו המילואים שלנו. תשיגו 61 מנדטים, תוודאו שאתם תהיו ה-61, ואז נלך עם ליברמן. אז מה אתה אומר על זה שהודה יצא מודעה שצריך להיות בקואליציה? הוא לא אמר את זה. מה שאיימן עודי אמר, זה עוזר בשלב הזה, זה עוזר לכחול לבן. כי גם כאנשי כחול לבן הולכים ואומרים, אנחנו ביחד איתכם, אנחנו נפיל את נתניהו. אני מברך על זה, אני חושב, זה נכון לי. אני חושב שהבעיה הרצינית, שהרבה אנשים לא מבינים, שבאוכלוסייה הערבית נמאס להם להיות המילואים של מה שנקרא השמאל, או אפילו מרכז... נכון, מה אתה עושה? חלק מהממשלה. לא, אבל מה אתה חושב? מה אתה עושה בתור ארגון רב שנים במגזר הערבי, כדי לעודד את החברה הערבית ללכת להצביע? מה אתם עושים? הפעילות, תשמעי, כמו כל אנשים שמאמינים במעורבות, בשותפות הפוליטית, ברור שאנחנו קוראים לציבור להצביע, אבל צריך להבין גם למה הציבור חכם, הציבור לא טמבל. הציבור רואה שבוא נגיד ב-99 נתן לו 95% מהקולות של הערבים הצביעו עבור אהוד ברק, יום למחרת הוא הלך ועשה ממשלה עם ש"ס. הציבור חכם, הציבור הערבי מבין שאם אנחנו נתאמץ היום ואנחנו נשיג את ה-61 מנדטים, בני גנץ לא יקרא לנו להיות בקואליציה. גם אם איימן עודי רוצה, בסופו של דבר הוא ילך או יעשה את זה עם ליברמן, או כמו שהוא אומר, הוא לא מזכיר את זה. איך התזה שלך מתכתבת עם זה שבהרבה יישובים ערביים יש הצבעה באחוזים מסוימים לש"ס?
תשמעו, שס זה כל אוכלוסייה שמנוצלת, יש לך 60 אלף בתים ללא היתר. יש מחיר לכל. 60 אלף בתים ללא היתר. גם כחול לבן, גם כחלון ידע לנצל את הסיפור הזה של... אין מה להעליל על כחול לבן, אם חביב בוחרים שס. אתה יודע מה זה שר? יש מחיר לכל אוכלוסייה. כשאני רואה ראש מועצה, עם תמונה של ביבי, אני מבין שבסופו של דבר שר הפנים מרים טלפון, אלי ישי, מרים טלפון לראש רשות, אומר לו, תשמע, אתה רוצה מענק איזון, אתה רוצה את המענק של השר, אתה מחייך. אז אולי זו התנועה, אבל אולי זו התנועה הטובה, שההצבעה של הערבים היא אזרחית, ולא רק בשאלת המדיניות בסכסוך הפלסטיני. יכול להיות שזה דווקא טוב שהערבים יתחילו לבחור במפלגות כדי לראות איך הם מרוויחים. רגע, תן לו לענות. תגיד לי, אני חיפאי. כן. למה המיסים שלי צריכים לממן את ההתנחלויות? תעזוב ערבי יהודי. אתה כיהודי, אתה אפילו אמור להיות גם עם העמדה שלי. אני לא רוצה לממן את ההתנחלויות, נקודה. אבל הם חלק ממדינת ישראל. אתה יכול להגיד את זה על הרבה מאוד. ביבי הצליח לקחת את הדיון הפוליטי, מדיון פוליטי על נושאים למצלמות. אתה לא עונה לי על השאלה. לא, אני עונה לך על השאלה. אני אמרתי קודם לבחורה שהייתה כאן. אני כערבי, כמו כל יהודי אחר, אני רוצה להכריע בנושאים המרכזיים. אני אמרתי קודם לבחורה שדיברה פה על הציונות שלהם זה שההצבעה שלהם היא טריטוריאלית. הטרגדיה הגדולה שלכם היא שההצבעה שלכם היא פלסטינית. ברגע שההצבעה שלכם תתחיל להיות אזרחית כדי לראות איך אתם מקבלים מעמד כאזרחים. הטרגדיה הגדולה של הישראלים זה שאנחנו שבויים בהתנחלויות. זה הטרגדיה הגדולה שלכם. אוקיי, רגע, בואו, רוסי, כאילו זה כל אחד שהוא שווה לחלוטין. ראיתי כתבה נהדרת השבוע של אורן אהרוני. טוב, לא, אתה לא שואל שאלה, את עונה במקומי. מה אני עושה פה? ברור, אנחנו לא ציבור הומוגני. כן. מדובר פה ביותר ממיליון איש. אני חוץ מזה שאני נולדתי ברוסיה ואני דוברת רוסית ואני רוסייה, אני גם אימא, אני גם עיתונאית, אני גם אשת כושר. יש לי מלא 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 כובעים, לאו דווקא רוסייה, זה כאילו זה הכובע העיקרי. וגם יש לך דעה. לא כולם ימנים. עזבי, אני נקבה, בואי... לא, יש לך דעה. אולי יש רוסים שמאלנים. יש מלא חושבים שלא, שאין לי דעה. עכשיו, העניין הוא באמת, מה הטרגדיה הגדולה של המגזר הרוסי? אתה פה מחלק מגזרים לפי הטרגדיות. יש לך דעה בנושא? קודם כל, אני... זה אמור להיות תפוך דרך אגב, אתה אמורה להראות לך דעה. לא, לא, את שואלת פה שאלה, את שואלת פה שאלה מצוינת. עובדה, אני באמת חושב... אני באמת חושב... לא מקבל, שהעובדה שאת... אני קודם כל רוצה להגיד שאני בתור יהודי מרגיש מאוד לא נוח עם הקמפיין האנטי-חרדי והאנטי-דתי וכולי. הם חלק מהעם שלי, חלקם חברים שלי, בני משפחה שלי הם גם חרדים וגם דתיים. שנייה, אתה מכניס אותי פה לפינה שלך. אני אענה לך על השאלה. כן. אני אענה לך על השאלה. לכן אני אומר שבעיניי חבל מאוד שהציבור הדתי-לאומי, טריטוריאלי, יותר מאשר אזרחי. חבל לי מאוד שהציבור הערבי יותר פלסטיני מאשר אזרחי. הציבור הרוסי בעיניי הוא ישראלי לכל דבר ועניין. אני רואה בכם ציבור מפוזר. שנטמע בחברה הישראלית, ואני לא רואה בך סקטור. אנחנו מדברים פה על הכל הרוסי כמשהו שהוא אחיד, והנה אני פה אמורה לייצג מיליון דוברי רוסית. זה לא יקרה. אבל ככה המנהיגים שלנו חושבים. אני הייתי אתמול אצל פוטין. הייתי אתמול אצל פוטין. רגע, שנייה, הייתי אתמול אצל פוטין. היה מאוד נחמד. באמת, קיבלנו אוכל טוב, אני חייב להגיד. שמעתם את הציטוט שלהם על התקווה שלהם שאחרי הבחירות ההנהגת שערות ההנהגה פה? הוא לא אמר את זה. אני שמעתי מה הוא אמר. הוא לא אמר. הוא אמר, אני מקווה שה ההנהגה הבאה, או ההנהגה שלי תיבחר, שמור על היחסים. יהיה לה אותם דעות בכל מה שקשור ליחסים בין ישראל לרוסיה. זה מה שהוא אמר. במיוחד בסחר. שום דבר אחר. רגע, אני רוצה להמשיך בשאלות שלך, לשאול אותך את הדברים. עצם העובדה שמדברים על המאבק על הקול הרוסי, גם ליברמן, גם נתניהו, כאילו כל הזמן מדברים על זה שהוא מנסה לפנות לקול הרוסי, יש לזה איזשהו ערך? דווקא בגלל מה שאת אומרת שלא מדובר בקול הומוגני? זאת שאלה מצוינת. אם את שואלת היועץ פוליטי שרוצה להתקבל, אז הוא ימכור לכל פוליטיקאי שיש דבר כזה רחוב רוסי, ורק הוא יודע לנהל אותו. אני טוענת כבר כמה מערכות בחירות שאין. שאין, מצוין. שאין. אבל עדיין... זה קצת נאיביות, אבל להגיד שאין. לא, נכון. אבל תנה להשלים כמה... אין לשמאל מזמן בגלל הקול הרוסי. כן.
מזמן ויתר על הכל הרוסי, ועדיין אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על הסקרים האחרונים, אנחנו רואים שיש את שני הגושים שהם פלוס מינוס אותו הדבר, ומי מחזיק את שניהם במנדטים? ליברמן. אבל את יודעת, ליברמן אמר משהו מאוד נכון בבחירות 2019 א', שאני עוד הייתי בקמפיין. זה היה דמו. הוא אמר משהו מאוד נכון. זה היה בחירות דמו. לא משנה. הוא אמר, מה שהוא אמר זה שלא יודעים לסקר אותו. ואיפה, למה לא יודעים לסקר אותו? מהמילה סקרים. כן, מהמילה סקרים. אוקיי. זה שאותם הסעות שיצאו מבתי אבות של רוסים, יצאו עם פתק של למד, אגב, ראינו את זה, להצביע לליברמן. אז אפשר לבוא ולהגיד שלא כל הרוסים. אני מאוד שמחה שאת אומרת את זה, כי אין הוכחות, אבל אני שמעתי את זה מהלטן. אני קודם כל יפה, אז אני ראיתי את זה גם בעיניים, אני רק אומרת לך, אי אפשר להתאמם ולהגיד אין מגזר רוסי. יש, ורובו מצביע ליברמן, אני רק אומרת... היא לא אומרת שאין מגזר, היא אומרת שהוא מתפזר בפוליטיקה, זה מה שהיא אומרת. רק אמרתי, שעוד שהיא דיברה, אמרתי שלא כולם ימנים, ולא כולם תומכים בליברמן, אבל עדיין... אבל אנחנו יודעים לפלג את האוכלוסייה הזאת, כשאנחנו נדבר נגיד על דוברי רוסית 70 פלוס. כן. על דוברי רוסית שמתגוררים במקבצי דיור. נכון. שנתניהו עלה על הנושא הזה, ואימץ גם את עניין האוטובוסים, ולפני שבוע וחצי בערך עניין האירוע בבת ים. כן. לאירוע הזה הביאו כל מיני רוסים זקנים ממקבצים באוטובוסים. אני חושב שקל מאוד להדביק סטיגמות. זה לא מייצג. השאלה, אם החלק הזה של הרחוב הרוסי הוא החלק הקובע. ופה אין לי תשובה. קל מאוד להדביק סטיגמות לעדות. ואני אומר לכם, אין כל רוסי. עובדה, יש למעלה ממיליון רוסים בארץ. מתפזרים. ליברמן לא מקבל מיליון. הוא לא מקבל, הוא גם לא מקבל 500. תראה, אני הייתי באשדוד, היו הרבה מאוד אנשים שאמרו כחול לבן. נכון, הציבור הישראלי. מצד שני, ליברמן ממשיך, אני שמעתי את הפרק הקודם. הציבור היום הרוסי הוא ציבור ישראלי לכל דבר. מתחלק בין המפלגות, וכמו שהוא מגייס בבתי אבות את הרוסים, הדתיים מגייסים את בתי אבות שלהם לדתיים, והליכודניקים מגייסים את הדתיים שלהם. והמגזר הערבי, הם מגייסים את הרוסים שלו. שמת לב רק שליברמן הפעם לא מדבר על טרנספר לערבים? אבל רגע. שלוש מערכות בחירות דיבר על טרנספר לערבים. הפעם הוא לא, בכל בחירות הוא קיבל 5 מנדטים, עכשיו הוא כבר לא מדבר על טרנספר, הוא יקבל 7 ועשרה. אני רוצה לומר מילה אחת על המגזר הערבי, כי אני חושב שהמגזר הערבי עושה טעות גדולה מאוד. אגב, אחרי שאיימן עודה יצא עם ההודעה שהוא חושב שצריך להיות חלק בקואליציה אולי, ועם תנאים מסוימים, התגובות שהתקבלו במגזר הערבי מהמון חבר'ה צעירים במגזר, לא דווקא מבוגרים, היו מדהימות של תמיכה מלאה מאוד. היה סקר שעשו 70% מהמגזר הערבי רוצה שחברי הכנסת של המגזר הערבי יהיו חלק מקואליציה. אתה היית שר, היית חלק מקואליציה. נכון. פעם אחת הזמנתם את, את המפלגות הערביות להיות מסביב. כן. כשהיה הזדמנות לציפי לבני לעשות ממשלה, היא הלכה לבחירות. ציפי לבני הלכה לבחירות, לא רצתה אותה. כולם רוצים מערבים דבר אחד, תהיו בקואליציה ותשתקו. לא נכון. תהיו יפה ותשתקי, זה הכל. ונלך אחר כך לפלג את החברים. תקשיב, 99 הייתי שר אוצר במשלת נתניהו. כן. ניסיתי להעביר תקציב, זה היה לפני הבחירות. אני אז ביטלתי את מס רכוש, שהיה מאוד חשוב למגזר הערבי, אני זוכר. אני עומדן כמו אדם שתומך... אתה מדבר על ממשלת אהוד ברק. רגע, אני תומך... איזה ממשלת אהוד ברק? 99, ממשלת נתניהו. נתניהו, אני ביטלתי את מס רכוש. היית צריך תקנות שהפסידה לברק. אני ביטלתי את מס רכוש כשר אוצר. כן. עשיתי מבצע וחסל את החובות. נכון, עם ג'אבר עסאקלה. תומך שלום, אוקיי? כן. אני פונה לחברי הכנסת הערבי, אומר חברים, בואו תומכו בתקציב. אני עושה לכם כבר... זה לא קשור גם בתקציב האחרון, למה לא? רגע, שנייה. בואו תמכו בתקציב. הוא מדבר על קואליציה. עזבי, לא נע. טוב, בואו תמכו בתקציב. אני מרגישה פה אנרגיות מדניאל. טוב, אני כבר מקבל. רק תגיד, דניאל הוא אף פעם לא מקופח. תגיד, הוא מקופח והוא לא מקופח. רגע, רציתי אנקדוטה. דניאל, שטרית ברשותך, כשר פנים לשעבר, שר חינוך, שר אוצר, שר זה וזה, אני רוצה אנקדוטה אחת. בבקשה. היינו אצל יצחק שמיר כשהגיעו התוצאות ב-92 כשרבין ניצח. והזמין כמה עיתונאים ללשכה. ואמרו לו... היית אז עיתונאי, צריך לומר. הייתי עיתונאי בעיתון דבר, ודבר, היה דבר, היה דבר כזה, והוא אמר, מה עם הרוסים? אמרו, הם נתנו ליצחק רבין את השלטון. כן. הוא דפק על השולחן. שמיר. שמיר. שהוא הביא אותם. בלשכת ראש הממשלה. הוא אומר, אני הבאתי אותם. תראה איזה כפיות טובה לרוסים האלה. אני הבאתי אותם ממקום שהם לא היה להם מה לאכול, ותראה, הם נתנו את הכל ליצחק רבין. זאת אומרת, התפיסה המגזרית הזו, כאילו אמורים להצביע... אני קניתי אותם. קניתי אותם, אם תרצה, וזה היה כל כך פטרנליסטי. ודי, ואני, הייתה לי הערכה עצומה לשמיר, על יושרו, הגינותו, שלא כמו היום. ולכן אני אומר לך, זה היה ציפייה, כמו אצל הרי הפיתוח,
איך זה שדופקים את המרוקאים ומצביעים לביבי. כן. התפיסה הזו קיימת לאן שאתה הולך. Mm-hmm. ואני רק רוצה למחה, הרי פיתוח, הצביעו פעם אחת מסיבית בראשית המדינה, mm-hmm. לבן גוריון. העלו אותו כמעט לכוח אבסולוטי. פעם אחת. כן. עשרות שנים. כן. לא, אני אומר, בראשית המדינה. כן. עד 77. ב-99, בתיעוד ברק. 77. הם ריסקו את הליכוד. הרי הפיתוח... הרי הפיתוח ריסקו את הליכוד, הם היו המפתח למהפך. כל עוד אין הרי הפיתוח לא עושות שינוי, מה שהיה... אבל מהר מאוד הם חזרו... לאן? הם התחזרו? חד פעמי. כן, חד פעמי. אז איך אתה מסביר את החד פעמי? אני אומר לך, במגדל העמק... זה יוצא מן הכלל. אם התושבי מגדל העמק נותנים 4% למפלגת העבודה המפלגתי. כן. וסדרות של אמיר פרץ נותנת 1% למפלגת העבודה. למפלגת העבודה. אנחנו פה בשינוי כל הפיסה המגזרית. אבל למה? רגע, תנו להשלים. כן. כל הפיסה המגזרית, היא שגויה, היא טובה לחוקרים באוניברסיטה, היא טובה לפרשנים, לעסקני מפלגות. כן, נכון. צריך להכריז על מותה. נכון, היא מתה, מתה מזמן. ותוציא אותה, ואנחנו פה בפאנל הזה. כן. אני לא שמעתי את זה. רק אתם השמאלנים שבויים בזה. ג'אפר, תן לי. יש הצבעה זהותית. יש קבוצות שמצביעות. אני ידעתי להגיד ג'אפר, עוד מאז ג'אפר נוברי. ידעתי להגיד ג'אפר. דניאל, אני מוכן להגיד לך, לא, אני מוכן להגיד לך את הדבר הבא. תזכור מה אני אומר לך, סיימת, תזכור. מה זה? קדימה, קדימה. שמרתי עליך, מר בן סימון. שמרתי עליך, נו, זה לא פשוט. לא, אני יודע שאתם מותשים, פאנל שלישי. לא, אדם מרתק, הכל בסדר. צריך להוציא את כל האקסיומות האלה והפרדיגמות לחופשה. נכון. ואני אומר לכם, זה פשע לקחת אוכלוסייה שלמה ולהגיד, הם כולם, זה כל רוסי, זה כל מרוקאי, זה כל אתיופי, זה כל... זה תפיסה מטומטמת. צר לי. שצר לי, לא, אל תפריע. איך אין אתיופי בפאנל? מה זה? איך אין אתיופי בפאנל? מה קרה? אני אומר לך, אורי ושרון. לא, זה הערה. רגע, זאת הערה שאתה חושב. במובן הזה, כל התפיסה הזו, ואתה רואה הרי פיתוח. ואני נשאל כל הזמן, בתור מרוקאי מחמד, תגיד. יאללה, עוד פעם אתה אומר את זה. לא, לא, כי בכל זאת... אני רק אומר, לא, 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 אני רק אומר, אומר לי, תגיד, איך זה שדופקים אותם כל הזמן? והם מצביעים לזה. אלוהים אדירים, אתם אומרים את זה על אוכלוסיות אחרות, איך העשירים מצביעים לנתניהו, או מצביעים לזה? למה לא תופסים את זה, רק את האוכלוסיות האלה, שהם אין להם מוח? כי בעיני הסוקרים, בעיני הפרשנים, כולל הערבים אגב, שתופסים אותם כקבוצה, ב-99, הם נתנו 99% לאהוד ברק. כן, 95. 95, ירד מאז, וקיבלו אפס. כן, נכון, נכון, כן, נכון. ולכן הם צודקים בתפיסה שלהם. אבל אפס, קיבלנו 13 הרוגים ברחובות באוקטובר 2000. לא, אני מדבר על ה... ולכן... לא, קיבלנו הרוגים ברחובות, זה מה שקיבלנו. גם עם הרוסים זה תפיסה עולבת, עלובה, לקחת אותם כמגזר, ולשים את זה בכלל. לא, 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 אני חייב להגיב, לא, לא, שנייה, אני חייב להגיב לדניאל, ואני גם מזמין אותך. אתה אומר פה משהו ש... קודם כל, אני תמיד מאוד מאוד אוהב להקשיב לך, ואני חושב שאתה איש חכם מאוד. יחד עם זאת, להכריז את ההכרזה שהכרזת עכשיו, זה לדעתי, איך אומרים, תעוזה מיותרת, ואני מזמין אותך להיפגש בשבוע הבא אחרי הבחירות, ולהראות לך את הדבר הבא, תקשיב עד הסוף. העובדה שבמפלגת העבודה, מספר 1, 2 ו-3, הם יוצאי עדות המזרח, אני מוכן להתחייב לך עכשיו, שבמעוזים הטבעיים של מפלגת העבודה, של הקיבוצים ושל ההצבעה באזורי גוש דן שהם מפלגת עבודה, תהיה ירידה דרמטית בהצבעה למפלגת העבודה, עד כדי חיסולה, בגלל זה, בין היתר. ולכן התזה שלך קורסת לגמרי. אם אתה צודק, אם אתה צודק ויכול להיות שאתה צודק, אנחנו צריכים לזרוק את המדינה, לנעול, לזרוק את המפתח להם. רגע, 2019, התמונה היא עדיין אותה התמונה שאתה מתאר אותה? עובד. איך זה שמפלגת העבודה יורדת לארבעה או לאפס? כן. תנועת העבודה, מקימה, מייסדת, מכוננת, תקרא מה שתקרא. כן. ותנועה שאין לי מילה להגדיר אותה, משיגה את ארבעה מנדטים ואף יותר, תנועת עוצמה יהודית. כן. זה על פי הסקרים, בואו... רגע, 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 על פי הסקרים. זאת אומרת, זה הסיפור של ישראל היום. אבל אתה... הכוח שהניע אותה לפני 70 שנה, 90 שנה, 100 שנה, הולך להיעלם, רגע. כן. והכוח החדש, היהודי,
אני למה? למה? השאלה היא למה? זאת השאלה שצריך לשאול בפאנל הזה. זאת השאלה. אבל אני רוצה לשאול דווקא את ג'אפר על הדברים של דניאל אמר. אתה מסכים עם זה שצריך לבטל את העניין המגזרי הזה לחלוטין? לא, אני חושב שהשמאל... לא, אני חושב שה... אני חושב שהשמאל הציוני האשכנזי עדיין תקוע לפני 77, הימין הבין את זה ב-77, הימין מבין מאז 77 שיש דפוסי הצבעה זהותיים, יש קבוצות שמצביעות לפי זהות, כולנו כולנו נתמיכה על ידי הקהל המזרחי, יש דפוסי הצבעה זהותיים, גם רוב המצביעים הרוסים כן הצביעו. להגיד שאין הצבעה זהותית, יותר מזה, אני חושב שבאלטרנטיבה שמציג השמאל היום, זה שמדבר על שלום של הפרדה, ולא מדבר על מדינה רב תרבותית, אני חושב שהוא טועה. הגיע הזמן לשים על השולחן, המדינה הזאת היא מדינה רב תרבותית, לא רק איתנו ערבים, היא מדינה רב תרבותית, היא כן, יש פה מיעוט לאומי ערבי, אבל היא גם מדינה רב תרבותית, וכל הזמן שהשמאל הישראלי הציוני האשכנזי מכחיש, מתכחש לצורך של המזרחי להתבטא, של הרוסי להתבטא, של החרדי להתבטא, ומנסה כל הזמן לדכא אותו. אני חייבת חבר לי לכחלון וכולנו, ואני קודם כל מסכימה עם ג'אפר. אני גם... גם אני. איך זה קרה? אגב, זה קרה, כי זה קרה בכנסת כמה פעמים. אני רק רוצה לומר משהו אחד. אי אפשר להתחמק מההיבט הסקטורלי הזאת. אני זוכרת שאני הייתי מפלגת כולנו עם כחלון, ואנשים אמרו לי, כל הטריפולטאים מצביעים לכחלון. מאיפה זה הגיע? אגב, גם אצלי במשפחה אמרו לי, אנחנו מצביעים לכחלון, כי הוא מייצג אותי הכי טוב. ומבחינתי, שאני נמצאת עם חבר'ה של שם מרוסיה, אומרים לי, אני מבחינתי ליברמן מייצג את האינטרסים שלי הכי טוב, אותו דבר במגזר הערבי. כן, תתפלי, זה קורה גם בישראל 2019. וכשהוא מדבר על הפריפריה, אבל הנה, אני יושבת פה מולך, אני רוסיה, כל החברים שלי, כאילו מלא תודה רבה, תודה רבה לכולכם, חייבים לסיים, הזמן דוחק. תודה רבה לכולכם על שהשתתפתם קודם כל. אנחנו מדברים על הדרום עכשיו, נכון? אז בואו נראה את התמונות מהגדר. אנחנו נצביע. אלפים הגיעו לשם בשעות אחרות. יש איזושהי הסלמה בגדר היום, יש נפגעים, אנחנו שומעים בצד הפלסטיני, אנחנו שומעים ממשרד הבריאות הפלסטיני, הוא זה שמדווח על האירועים שם. אלה התמונות, זה העדכון הקצר מהצפון, אני מניח שבהמשך בחדשות הערב יהיה עדכון נרחב יותר. עד כאן העדכון מהדרום. אז הנה, חזרנו לחלקה האחרון שרון של התוכנית, נכון? בטח. כדי לדבר עם איש מאוד יקר. נכון. אלי אמיר, שלום שלום. שלום. שלומך, אדוני. ערב טוב, שלום שרון. שלום, אלי. שלומי. כן. מותר להגיד טוב, אתה יודע. לא, לא, הוא חושב על זה, הוא חושב, תן לו, תן לו. אני חושב על זה, אני קצר רוח. כן. שהבחירות יעברו כבר. כן. למה אתה סקרן לראות מה יקרה? אני לא סקרן. אז למה אתה קצר רוח? אני, כי אני עייף. התעמולה של הבחירות היא ירודה ביותר. זה משחקי אגו, למי יש יותר גדול. על זה הולך כל הסיפור. אין דיון אידיאולוגי כלשהו בבעיות האמיתיות של מדינת ישראל. התחושה זה באמת שרק מכפישים אחד את השני, נכון? מה הוא לא, מה הוא לא. נכון. תראי, יש בעיות חברתיות קשות מאוד. אנשים לא גומרים את החודש, יש חוות עניות שנאבקות, את הכסף אתה לא יודע לאן הוא נעלם, יש בעיות דיור, אי אפשר היום, זוג צעיר לא יכול להסתדר בלי זה. עכשיו, על זה לא מדברים, יש את הבעיה של הפלסטינים. מה אנחנו עושים? בוא נחכה ונחזור לזה תכף, אני מבטיח לך. בסדר, לא רציתי לקצור אותך. אבל אני רוצה לשאול אותך על נער האופניים, נו באמת. זה נהדר. אתה רואה? ספר חדש שיצא בחורף. עשה כן. להיט מכל כיוון, נכון? הנה הספר אגב, אנחנו רואים אותו עכשיו על המסך. תשאיר את זה, תשאיר את זה. טוב, הוא כבר לא כל כך חדש, אבל הוא רץ, מה שנקרא, חזק חזק. כן, כן. טוב, נו, תן איזה תגובה או שתיים שאתה מקבל. תראה, זה ספר אישי מאוד. כן. מבוסס על חומרים אוטוביוגרפיים, רובו.
רק ההקשר הספרותי, בניתי לו הקשר ספרותי. כן. אבל זה סיפורה של ישראל בשנות ה-50. וגם סיפורה שלך, סיפור שלי. שלך עצמך. נכון. באתי לירושלים בגיל 16, נער לבד, בלי משפחה, בלי כלום. חילקתי עיתונים בבוקר, מיכל התאהבה בי. מיכל? אשכנזיה? אשכנזיה, עשירה מרחביה שהייתי מביא לה עיתונים בבוקר, הפוך ממה שאני הייתי לגמרי. איפה חילקת עיתונים? ובכלל, ברחביה. ואני לא, רחוב רמב"ן כל זה. ואני בכלל לא האמנתי מה היא מוצאת בי. כן. והיא אומרת לי, נמאס לי מילדי השמנת, של גימנסיה. טוב, כי רחביה זה באמת אזור השמנת של ירושלים. השמנת, והיא רצתה סקרנת אותו בקיצור. למה אני מחלק אופ... תגיד, איפה עבדת אז? במשרד ראש הממשלה. הוא? הלשכה של בן גוריון, חביבי. אני נגעתי בו והוא נגע בי. כן. יצחק נבון, שמאז עד יום מותו אנחנו היינו ידידים בנפש. תגיד, שאתה מסתכל על התקופה ההיא, ובאמת חיית את כל ההוויה של ירושלים, של ישראל, ואתה מסתכל על מה שקורה היום, מה הדבר הבולט ביותר מבחינתך, מבחינת השוני? או אולי יש הרבה דברים דומים? תראי, קודם כל הצניעות של ההנהגה, הצניעות של האנשים האלה, העבודה המסורה של יום ולילה סביב השעון. המדינה עמדה בראש דאגתם. יצחק נבון סיפר לי פעם שיש לילות שבן גוריון לא יכול לישון מתוך חרדה למדינה. למה? אתה חושב שמנהיגים של היום דאגת המדינה לא עומדת לנגד עיניהם? זה סיפור אחר. זה סיפור אחר ליום. לגמרי היום האגו תופס מקום מרכזי במאבקים של המנהיגים. אתה מתגעגע לבן גוריון, אה? אני מתגעגע לבן גוריון לתקופה, לצניעות, וגם לכולם לא היה הרבה. הארץ שילשה את האוכלוסייה שלה, וצריכה לראות, היה צנע, באוכל היה צנע. היום, ממה ששופכים במסעדות, אפשר להכיל מעברה שלהם. אז זה אומר שדווקא המצב שלנו היום, בהרבה מובנים, טוב יותר. אין ספק. מבחינה כלכלית, המדינה נמצאת במקום טוב. אני מסכים איתך, ערכים אין. ערכים אין, חלומות אין, שאיפות אין. ואז היו ערכים, שאיפות, חלומות. טוב, נו, אתה אדם מאוד רומנטי, אני כבר רואה. אני רומנטי. כן. אני, מהשנייה, אספר לך משהו קטן. בבקשה, אדוני. טדי קוליק היה כותב כל יום 100 מכתבים. אני תייקתי לו את החומר. ביום אחד הסתקרנתי, שאלתי את מזכירתו מה דוחף אותו. היא קמה, פתחה את הדלת ואומרת לו, אליהו, יש לו שאלה. קם טדי, טדי אלוהים. כן. מזמין אותי לשבת, אומר לי, שאל. אני אומר לו, אני מתייק אותך, 100 מכתבים ליום, מה דוחף אותך? הוא חושב רגע ואומר לי, אין לנו זמן, אין לנו זמן. ואידך זה לגמור, צריך לבנות מדינה, צריך לבנות כלכלה, צריך לבנות חברה. תראה, דיברנו על בן גוריון, עכשיו גם על טדי קוליק. בואו נדבר קצת על מפלגת העבודה, מודל 2000, אנחנו עכשיו 2019, נכון? כן. 2019. שמע, יש דאגה, נכון? יש דאגה, אני מאוד פגשתי, עצוב. אני חייב להגיד, פגשתי גורמים שמודאגים, זאת אומרת, כן. מודאגים. גם אני מאוד מודאג. כן. מפלגת העבודה הייתה הבית שלי, הייתי מועמד ברשימות שלה לכנסת. נכון. הערכתי אותה מאוד, והחשבתי אותה מאוד. ולצערי הרב, היא התרופפה ונחלשה. לא צריך להאשים, זה לא התחיל בתקופה של עמיר פרץ, לא צריכים להאשים אותו, זה התחיל בתקופה של גבאי, שהוא הופיע בהציג מפלגה שאין לה דרך. כן, אבל... אבל זה התחיל עוד לפני כן, ויש משהו בעבודה שלמרות ש... למעשה זה מקום המדינה, יש נתק מאוד גדול בין העבודה, שלכאורה היא סוציאליסטית ומדברת אל העם, לבין התחושות האמיתיות של העם. במהפך של 77, אנשים קמו כי הם הרגישו שהגיע הזמן לשנות, שלא מתייחסים אליהם, שמתייחסים לאליטה מאוד ספציפית בתוך העם. אוקיי, טוב שאת אומרת את זה, אבל תסתכלי על אותה אליט, על אותם אנשי ערי הפיתוח המעוזים של ביבי, ותשאלי את עצמך, מה הוא עשה, כן, למען ערי הפיתוח ולמען האוכלוסיות שבמצוקה.
מה שיש פה גל גדול מאוד שכבר קיים שנים, להאשים את, את מפאי, מערך, מפלגת העבודה בכל החטאים. שרון, אני מבטיח לך, מתוך זה שהייתי פקיד מדינה במשך עשרות שנים כל חיי, הם לא היו עושים יותר טוב. Mm-hmm. הם לא היו קולטים עלייה כמו שקלטה מפאי. הם לא היו מיישבים כמו שישבה מפאי. הם לא היו דאגים לביטחון כמו שמפאי דאגה. זה לא, היו לה חסרונות. בשביל זה היא נפלה. בשביל זה היא נפלה, נכון, אין על מה לדבר. עכשיו, כשראש ממשלה בא ואומר כל היום, השמאל, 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 אפילו עושה את זה בסמך, ואתה הופך להיות משוקץ בעיני האנשים, וכל הזמן משית אותם, זה גם חלק מהסיפור. תגיד, אבל היום יש תופעות חדשות. כך תופעה כמו כחול לבן, שתסכים איתי שיל, זה משהו לא ברור. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד שמאל, אתה לא יכול להגיד ימין, אתה מנסה להגיד מרכז, וגם זה לא לגמרי ברור. זה איזשהו שעטנז כזה. כן. יש בכחול לבן, זה די נכון התיאור הזה, מצד שני. צריך לומר שיש להנהגה מוצקה של אישים, אחד-אחד. ארבעת האנשים שעומדים בהנהגתה, זה אנשים בעלי ניסיון, גם ברשימה שיש לה לכנסת, יש אנשים יוצאים מן הכלל שיכולים לתרום הרבה מאוד. והקבוצה הזאת, אם היא תעלה לשלטון, היא תתגבש למין מפלגת מרכז, וזה מה שאנחנו צריכים היום. צריך סבלנות כדי שיבנה משהו חדש. אתה בעד מפלגת מרכז. מה? אתה בעד מפלגת מרכז. אתה מבין שצריך ללכת, לקחת קצת ימינה מהשמאל ולהגיע למרכז? זה נכון. זה נכון, זה נכון. אני בעד מרכז שמאל כזה. כן. מרכז שדואג וגם חושב איך אנחנו מגיעים להסדר עם הפלסטינים. אני לא אומר לך, וחי זאב עם כבש. כן. אבל אנחנו צריכים להגיע להסדר עם הפלסטינים ולזכור דבר אחד. כן. ישראל היום מוקפת באויבים, בעיקר באיראן, שלא היה דבר כזה. והסכנה היא מוחשית לנו יום-יום. כן. ואסור דקה אחת להסיר את העיניים ממה שנעשה. אני חושבת שעוד דבר שמפספסים בבחירות האלה זה לחבק יותר את האוכלוסייה הערבית בארץ. אין מה לדבר. גם בימין וגם בשמאל. זאת אוכלוסייה נאמנה למדינת ישראל ברובה המוחלט. אגב, היא נפחדת עד מוות שמה הם יעברו לשלטון פלסטיני או שהפלסטינים ישלטו בהם. טלוויזיה אין זמן לספר סיפורים, אני יכול לספר לכם סיפורים אישיים. טוב להם במדינה, הם נאמנים למדינה, אבל צריך לחבק אותם ולתת להם את הזכויות המגיעות להם. טוב, אדוני, נחכה ליום שלישי, תקווה, בכל זאת עם מידה מסוימת של תקווה, נכון? אינשאללה. אתה כבר כותב ספר? אינשאללה. כן, מה בכלל? אני כל פעם, כל פעם אני שואל לך את השאלה הזאת, ואתה כל פעם אכן כותב ספר חדש. שתדע לך. זה יסמח את הצופים. כן, שאני בעיצומו של ספר חדש, שאני אוהב אותו. אוקיי. כן, אי אפשר לכתוב בלי לאהוב. כן. ושהחבר'ה יפתחו את הארנקים. אנחנו כבר בצפייה לספר הבא. תודה רבה, אליאמיר, תודה רבה. טוב, אנחנו נפרדים, נכון? פה סיימנו, אנחנו נחזור בשבוע הבא של השעה 5. מיד אחרינו, ירון דקל, חדשות השבוע. אליך ירון, בבקשה.